ערב טוב. השיעור יהיה מוקדש להצלחה ולבריאות וזיווג הגון לנוריאל בן גלית. להצלחה, בריאות וזיווג הגון לתמר בת גלית. אמן. וגם לגלית בת מרגלית. אמן. וגם הצלחה, בריאות וזיווגים הגונים ופרנסה לכל מי שנמצא כאן בשיעור, לכל עם ישראל. אמן. טוב, ברוך השם, אנחנו ברגעים קצת גורליים עכשיו. גם אנחנו שבועיים לפני יום הדין, וגם הווירוס הרים ראש, ויש עכשיו דלתא פלוס, שזה אומרים שזה מתרבה פי אלף יותר מהר. ואני חושב לעצמי, אם לפני שנה וחצי שהיה קורונה רגיל, העולם מושבת ונהיה פה 200 מיליארד שקל נזק, עם וירוס שמתרבה פי אלף, אז באמת אני לא יודע למה לצפות, לאן נגיע. כמובן הפוליטיקאים מנסים פה, מנסים שם, מנסים הכל חוץ מהדבר העיקרי. אנחנו רוצים להימנע מסגר, אנחנו רוצים... אנחנו רוצים להימנע מסגר, סגר זה אסון למדינה. אנחנו ממליצים על מסכות, אנחנו אל תתקהלו. זה החיסון השלישי גם כן. כן, אבל באמת, הכל נחמד, צריכים לעשות השתדלות, אני לא אומר שלא, אבל את הדבר העיקרי, אחד מהם עוד לא אמר עד היום. צריכים להפסיק להיות חלאות המין האנושי, זה מה שהם צריכים להגיד. צריכים להתעורר, להפסיק להיות רשעים, להפסיק עם המצעדי תועבה פה, להפסיק עם החילולי שבת, להפסיק עם הגזל, עם השנאת חינם, עם הלשון המקולקלת והכללות וכל הקעקועים המטופשים ואנשים ערומים ברחובות ובהמות זזות פה על שתיים. ברגע שנפסיק עם כל זה, אז גם השם ייקח מאיתנו את מה שהביא. שנאמר, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאך. למה הבאתי על מצרים מחלות וצרות? כי הם בהמות משתחווים לכבשים, מתנהגים כמו בהמות. הבאתי להם את כל הנגעים האלה, אבל המחלה שהבאתי עליהם לא אשים עליך כי אני השם רופאך. כן? זה הבעיה, אף אחד לא מדבר על הבעיה העיקרית, כולם מדברים על הסימפטומים, אבל אף אחד לא נוגע בשורש הבעיה. הרי יש שתי פרשות שלמות בתורה רק על הדברים האלה. אחת זה פרשת בחוקותיי, ואחת זה פרשת כי תבוא. עם כל הקללות, חזק וברוך. עם כל הקללות, והקללות האלה הן לא באות בגלל שהשם סדיסט, חלילה, או שנהנה להעניש אנשים. היום יש כל מיני אנשים מצאו פתרון. אתם יודעים, בת יענה שמתקיפים אותה, היא מכניסה את הראש באדמה. תומן את ראשו בחול, זה הביטוי. מה זה תומן את ראשו בחול? כמו בת יענה. בת יענה אומרת, עכשיו באים להתקיף אותי, במילים אחרות, אני עוצמת עיניים. אני עוצמת עיניים, אין סכנה. כולם מבינים שזה טיפש מי שחושב ככה. אני מכיר איזה אישה אחת באמריקה שהיא פוחדת לפתוח את המחשב בחשבון בנק שלה. אני שיחה שלמה מנסה לשכנע אותה, תבדקי מה מצבך הכלכלי, אני פוחדת. לא רוצה לפתוח את החשבון בנק. למה? היא מקבלת דיכאון מזה. פעם היה לה הרבה כסף, עכשיו היא קרוב לאפס. אז היא לא רוצה לראות שכבר הגיעה ממש עד האפס, אז היא פוחדת לפתוח את החשבון. לא, לא צחוק, בעיה פסיכולוגית. מה שלא עשיתי, לא הצלחתי לשכנע אותה לפתוח את החשבון. אמרתי לה, אבל עוד מעט יתחילו לקפוץ לך צ'קים. את לא רוצה לדעת מה מצבך? זה מדכא אותי, ככה אני רגועה, אני לא בודקת. זאת הבת יענה שאני מדבר עליה. תומנת את הראש בחול, ואין סכנה. היה, אלה זה אנשים טיפשים, מה נעשה? העולם מלא בכאלה. הבעיה אבל שיש היום כל מיני אנשי ציבור,
רבנים, דרשנים, שאומרים, השם רחמן, אין עונשים, אנחנו לא יודעים למה הייתה שואה, כל מיני בלבולי מוח. ואז עוד יותר מחלישים את הציבור. כי אם הציבור יודע שהוא נענש על מעשיו, יש סיכוי שישתנה. או שכן או שלא. אין שום ביטחונות. יש אנשים על פתחה של בהנום, רק חתן אומרים, רשעים על פתחה של גהנום אינם שווים בתשובה. יש גם כאלה. ראש בקיר עד הסוף. אבל יש כאלה שכן יעשו תשובה. שבאים אומרים לו איזה רב גדול, יבוא להגיד לו, שמע, אתה קורא לך כך וכך, בגלל שאתה כך וכך וכך. תשנה א', ב', ג', תוך חודש יהיה לך שינוי קיצוני בחיים. אבל אדם אומר, אוקיי, בסדר, אני אנסה. מתחיל לעשות תשובה, משתפר, מתחיל להתפלל, שומר שבת. פתאום באמת הקשבחור אומר, אתה יודע מה? התקיים בו הפסוק, פתח לי פתח כפתחו של מחד, ואפתח לך כפתחו של אולם. בעיה היא שבאים לך כל מיני דרשני סרק, חסרי אחריות. אני לא רוצה להגיד את המילה פושעים, אבל זה מה שהם. והם אומרים לאנשים, השם אוהב אתכם, אין לכם מה לדאוג, אנחנו עם ישראל, אין מה לדאוג, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מצטטים חצאי אמת. יש משנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל יש למשנה הזאת המשך. ואלו שאין להם. למה את זה הם לא אומרים להם? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, זה 99% מהעם פה. זה מה שכתוב, תקראו שם, אני לא כתבתי את המשניות, לא זכיתי. אפיקורסים, כל השמאלנים, כל השונאי דת, זה אפיקורסים. האומר משה בדאי, משה המציא דברים, כאילו לא כל התורה זה מהשם. האומר אין תחיית המתים, לא יהיה כזה דבר תחיית המתים. כופרים במשיח, עושים עבירות ביד רמה בפרסיה. מה זה עושים עבירות ברד ירמה בפרסיה? מחללים שבת. מחללים שבת. גאווה גם כן. מצעדי תועבה, כל הדברים האלה. זה בא והולך אבל, אני מדבר על עבירות יומיומיות, שעה, שעה, דקה, דקה של רוב העם לצערנו. לא הולכים בחוקות השם. אז זה הבעיה, אם בחוקותיי תלכו, רשימה של ברכות. ואם לא תלכו בחוקותיי, רשימה של עונשים וקללות. המילה עונש היא באמת לא מדויקת, כי באמת אין אצל הקדוש ברוך הוא עונש, יש מציאות. יש מציאות, אדם יאכל רעל, ימות. אדם לא ישתה כמה ימים, יתייבש למוות. אדם יחשוף את עצמו לזיהומים, יכול למות. אדם יתרשם בכל מיני דברים, נאמר אם עכשיו יש נגיף קטלני, וגדולי הדור פסקו להתחסן, והוא מצפצף עליהם, הוא יכול למות בגלל זה, אך ורק בגלל זה. השם מכוון את הווירוס הזה לאף שלו דווקא. למה? כי הוא שמע שכל גדולי הדור אמרו להתחסן, והוא מצפצף עליהם ועוד כותב נגדם באינטרנט. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אם היית לומד בפרשת שופטים מה שכתבתי, לא היית מעיז לעשות כזה דבר. ויש כאלה שקראו את פרשת שופטים ועדיין עושים. שנאמר, לא תסור מכל אשור יאמרו לך ימין ושמאל. ומה כתוב בהמשך? זה היה לפני שבועיים, שבוע, שבוע וחצי. לפני שבוע וחצי קראנו את זה בפרשת שופטים. לא, אפילו לא, סליחה. אנחנו עכשיו ממש אותו כמה ימים. אז אני שואל, קראת את זה בפרשה, ושם כתוב מי שלא ישמע בקולם יומד, וביארת הרע מקרבך, מה זה פה? זה לא דברים שבנט או ליברמן אמרו, זה דברים שהקדוש ברוך הוא אומר לך בתורה, מה הראש הקדוש ברוך הוא שקרן? אבל הם באמת שהם משגעים דם ישראל. נכון, אנחנו לא מדברים כרגע עליהם, דיברתי עליהם מספיק במסע הזה. איך אומרים, גם מזה נמאס. מה שאמרנו עליהם, מה שצריך להגיד להם אמרנו. בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם. מה שאמרנו אמר, דרך אגב הם עונש לנו, השם הביא לנו אותה בגללנו, אנחנו הבאנו, אנחנו אשמים שבנט ראש ממשלה. אבל לא מכיר בספר כלום. אנחנו אשמים, כולנו אשמים, כי לפי רמת העם כך רמת המנהיגים, הבנת? אם יש לך ישיבה רצינית, כולם עמלי תורה, בני תורה, אנשים שקולים עם ראש על הכתפיים, לא מביאים להם איזה ליצן בעל תשובה שנה וחצי שמתלהב מכל שטות. מביאים איזה מישהו מיושב, 40 שנה לומד, תלמיד חכם רציני,
בקי בשס, בקי בהלכות, השקפה נכונה. לא מאלה המקפצים ומיום ליום, כל יום מחליפים השקפה. זה ישיבה רצינית, ממנים לראש ישיבה רצינית. אבל אם זה ישיבה של כל מיני קפצנים וכל מיני אנשים שכל יום יש להם מצב רוח חדש, מביאים להם היפי כמותם. היפי כמותם. ולכן הם גם מתחברים אליו. זה עובד, זה רחוב דו-כיווני, דו-סטרי. מצד אחד, הרמה של האנשים גורמת איזה מנהיג יהיה להם, מצד שני, רמת המנהיג גורמת איזה תלמידים יהיו לו. הבנתם? זה עובד לשני הכיוונים. זה כמו השאלה המפורסמת. כמו השאלה המפורסמת, מה קדם למה, ביצה או התרנגולת? שניהם הגיוניים. אולי השם עשה תרנגולת והיא טילה ביצה, שיצא ממנה תרנגולת, שהיא טילה ביצה, ועד היום. או הפוך, או השם עשה ביצה ויצא ממנה תרנגולת, ואחר כך היא טילה ביצה, מה שלא יהיה זה אותו דבר, הפעילות. ביצה מביאה תרנגולת, ותרנגולת מביאה ביצה וחוזר חלילה. אותו דבר פה. זה עובד לשני הכיוונים. מנהיג מביא תלמידים לרמה יותר גבוהה, תלמידים ברמה גבוהה מביאים למנהיג רמה יותר גבוהה. זה עובד לשני, מכל מלמדי השכלתי. אז לפי הרמה של העם, זה הרמה של המנהיגים. ואפילו אתם יכולים לראות את זה גם בקרב החילונים. תסתכלו מקום על המדינה, כל המנהיגים כאן היו חילונים. כולם. כל הראשי ממשלה עד היום, כולם היו חללי שבת. כולם אכלו טרפות. בגין, סליחה, טעות, נכון, טעות שלי. בגין שמר שבת, נכון. בגין, בכלל היה לו הרבה מעלות של צדיק. אבל כמעט כל ראשי הממשלה חוץ מבגין, חללי שבת. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. המנהיגים הראשונים, בן גוריון היה קומוניסט. הוא בא מרוסיה, פולין, כל המקומות האלה שם, כל העלייה הזאת שבאו. הם היו קומוניסטים, פנקס אדום, הסתדרות, קיבוצים, מושבים, כן, קיבוץ שדה בוקר, הם היו מאוד מושפעים מהרוסים, מהקומוניזם. אבל תשמעו רעיונות של בן גוריון, הוא נשמע כמו רב היום, כמו רבני היוטיוב. אני יכול לשלוח לכם רעיון איתו. שואל אותו מה המראיין, רבותיי, זה קומוניסט, קומוניסט אמור להיות אויב של הדת. אויב של הדת. שואל אותו המראיין, תגיד, עצם הגעתנו פה לארץ זה השגחה של כוח עליון? כלומר, זה מאלוקים? או שזה בזכותנו? אומר לו בן גוריון, שהוגדר על ידי כל מנהיגי ישראל החרדים כרשע מרושע. אומר לו בן גוריון, ודאי זה כוח עליון, הכל מאת השם, אין שום דבר בלי השם. אחר כך התחיל לדבר איתו על הישמעאלים, על הערבים. אומר לו, אין להם מה לעשות פה, לא יהיה איתם שום הסכמים, לא נכנע להם, הם לא שייכים פה. הארץ הזאת הובטחה לנו. איפה? בתורה. שהוא הלך לאום והחזיק תנ"ך. הוא היה יותר דתי מבנט. בן גוריון הקומוניסט היה יותר דתי מאחד שמתיימר להיות דתי. הבנתם? עכשיו תסתכל בכלל, המנהיגים של פעם, רבין, רבין, חילוני גמור. אבל רבין מה? אשתו היה לה חשבון בנק עם 200 דולר בניו יורק, ואיזה עיתונאי חשף את זה, מיד רבין קיבל אחריות והתפטר. תראו איזה ניקיון כפיים. עברתי על החוק, אני לא ראוי להיות ראש ממשלה. ומה זה היה החשבון הזה עם ה-200 דולר? זה לא שעכשיו נתנו לו איזה מיליארד עם שוחד, מקבל 3 מיליון דולר כל העברה מקפריסין, כמו החתול שהפקידו אותו על הגבינה. כל יומיים בא לו איזה הפקדה מפה ומפה וכולם רועדים ממנו וממשיך לכהן. רבין מיד קיבל אחריות על 200 דולר וכולם ברור להם שלא היה כאן שום שחיתות, אלא מה? עבר על החוק. לא שעכשיו הוא עשה חשבון בשביל לקבל לשם שוחד וכל מיני דברים, לא בגלל זה. וכולם הסכימו שהוא עשה כהוגן שהתפטר. לפי זה אין אחד שיכול להיות היום בכנסת. לפי האמות מידה האלה, מי היום לא עושה עבירות יותר חמורות מזה? ודאי, מסודרים, מקורבים, מתחת לשולחן, מסדרים לזה ג'וב, מסדרים לבן ג'וב. הכל פה מערבולת אחת של שחיתות.
אז אתם רואים שרמת הפוליטיקאים החילונים הלכה וירדה יותר ויותר ויותר, עד שבאים לנו כאלה שצועקים ומתלהמים ומקללים, פתאום שולטים בנו. זה המציאות. ככל שרמת העם יורדת, ככה רמת ההנהגה גם כן יורדת. אין מה לעשות. עד שכתוב בגמרא שאין בן דוד בא, גם עד שתכלה מלכות הרשעה, וגם עד שיכלו החכמים מן הדור. והגמרא בסוטה מביאה סימנים, ויש כמה סימנים שעכשיו לנגד עינינו מתבצעים כרגע, פני הדור כפני הכלב, החוצפה תסגה, חוכמת סופרים תסרח, הרעכת ימאסו, בדיוק מה שקורה. נערים ילבינו זקנים, כל הדברים האלה עכשיו בדור הזה קרו. כבר אף אחד לא אכפת לו מה הרבנים אומרים, אין שום כבוד, יש שנאה גדולה לחרדים, כל ההסתה פה, ואין מישהו שיגיד משהו וישמעו לו. אפילו החרדים לא שומעים למנהיגים. אם החרדים היו שומעים למנהיגים, לא היה חרדי אחד שלא מתחסן. כולם היו רצים לעמוד בתור מהבוקר עד הלילה להתחסן, כי רב חיים קניאבסקי והרב אדלשטיין והרב מזוז והרב הראשי וכולם פסקו חייבים להתחסן, זה פיקוח נפש. והרב בן ציון מוצפי אמר שמי שלא מתחסן הוא רוצח, פסק את זה, מי שלא מתחסן הוא רוצח, ידונו אותו כרוצח בשמיים, אנשים נדבקו ממנו ואחד מת, דינו כרוצח לכל דבר. לא צריך לספר לכם מה התורה אומרת על רוצח, כן. אז מי שהיה שומע לגדולי הדור היה רץ להתחסן. הרב אמרמי מהר חומה אמר, גדולי הדור פסקו להתחסן, אני רץ להתחסן, אבל אומרים לי פה, תהיה משותק, תהיה עקר, יהיה לך ככה, יקרה לך ככה, כל הקונספירציות שמהבוקר עד הלילה מפיצים כל מיני חובבי שקרים וחובבי תשומת לב, ואחד מעתיק מהשני ופטי יאמין לכל דבר. אומר הרב אמרמי, אם אני פגע מהחיסון הזה, כבוד גדול הוא לי שקיימתי את ציוויים של גדולי ישראל. שיקרה לי, יקרה לי, אני משותק, אני משותק. אני אבוא להשם, יגיד, שמעתי בכל גדולי הדור, נהייתי משותק. מה החיסון של שלישי, רביעי, ילדים, כולם? 500 גם. ככה זה. אתה יודע בצבא מה אומרים? מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. לא רוצים לחזור בתשובה, לא רוצים להפסיק עם התועבה, לא רוצים להפסיק עם החילולי שבת באצטדיונים ועם זמרי אגבים וכל מיני זמרות ערומות שמופיעות פה כל שנייה לעיני העם. אין בעיה, תלמדו בדרך הקשה, תחיו בפחד, הפקדתי עליכם בעלה, את השחפת ואת הקדחת, מחלות עיניים ומדיבות נפש. וגם את המלחמה. וגם מלחמה, והגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה. אתם לא רוצים ללמוד בדרך של התורה? תשקיעו את כל הכסף שלכם על טילים. המחבל יירה $100 רקטה, ואתה תירה $100,000 עליו כדי ליירט אותו. וככה יקרה 300 פעם ביום. הבנת? ואחרי זה בסוף, אתם תעבדו, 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 המאיים שלכם ייצאו, הממשלה ייקחו לכם 50% מהכסף ויחלקו את זה לאחים המוסלמים. למה? כי אתם כפויי טובה, אתם יורקים בפנים של האברכים שבזכותם אתם חיים, שהם מקיימים פה את המדינה והם לומדים תורה ובלעדיהם מזמן היינו כולנו מתים. בזכותם יש לנו חיים, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. ואתם לא רק שלא רצים לנשק לאברכים האלה את הידיים וגם את הרגליים, ושהיית רואה אברך היית צריך לרוץ אליו קילומטר ולהוציא את כל הכסף שיש לך בכיס, הנה 2,000 שקל, תלמד שיהיה לי זכות בתורה שלך. לא רק שאתה לא עושה את זה, אתה קורא לו פרזיט, כלב, תסתלק מפה, תחזרו לגרמניה, כל מיני ביטויים שאני שומע מכל מיני נבלות. אז אתם ככה לאלה שמחיים אתכם, אז אתם תהיו משרתים של אלה שיהרגו אתכם. הבנת? כל מידה כנגד מידה. אז לכן כן, חיסונים ולעמוד בתור ונריב אחד עם השני, ונצעק, ונקלל, והשנאה תגבר, והדיכאונות. אתם יודעים, אתמול פרסמו 1,000,000 איש במדינה קיבלו טיפול נפשי מאז תחילת הקורונה. כמה כבר אנשים יש במדינה הזאת? תגיד, 7 מיליון.
מתוך 7 מיליון קיבלו טיפול פסיכולוגי, פסיכיאטרי. כדורים נגד דיכאון, לחצים, התקפי חרדה. אתה לא רואה שאנחנו עכשיו בשיא הכללה? אתה לא רואה כבר שנתיים מידת הדין ירדה עלינו בשיאה? ראיתם איזה שריפות היה עכשיו בירושלים? איזה נזקים, אתם יודעים מה זה? זה מיליארדים של דולרים נזקים. כל עץ כזה, רק בלי כל קשר, דוגמה עץ, היום אתה הולך לקנות עץ, עולה לך 10-12 אלף שקל עץ. לך תקנה עץ זית היום מהערבים, תראה כמה המחיר שלו. 12 אלף שקל. בכלל, אז תחשוב, מיליון עצים נשרפו, בעלי חיים נשרפים, זה פוגע באקלים, בחמצן פה, עושים לנו הצתות פה. ראיתם את הוידאו איך הם רצים, שורפים לנו את היערות. וזה מתפשט וכמה בתים נשרפו, ועוד הפעם יצאנו בזול. רק 3 בתים נשרפו. לפעמים זה יכול להיות 300 בקליפורניה, שהקדוש ברוך הוא מביא עליהם אסונות כאלה של שריפות. מאות של בתים נשרפים, זה לא בתים כמו פה, זה לא בתים מצ'וקמקים, זה כל בית 20 מיליון דולר, 15 מיליון דולר, זה אחוזות, בתים שלקח הרבה זמן לעצב אותם, עם כל האומנות שם, זה הכל עולה באש בשניות, זה מה שקורה. למה מידת הדין, בלי הערות ביניים, מחילה, מידת הדין היא מאוד נוקבת עכשיו, והקדוש ברוך הוא עכשיו שבועיים לפני יום הדין, שבועיים לפני יום הדין, מנסה לזעזע אותנו, מחזיק בחבל ומנער אותו. מי יישאר עדיין אוחז בחבל? מי שלא נופל. זה האמונה, מבחן האמונה עכשיו. הרבה אנשים נשברו באמונה בשנה האחרונה. משברים. אנשים לא יכלו לצאת לשידוכים, אנשים רווקים, בחורות רווקות. במקום להתחזק בעירת שמיים, כי הקדוש ברוך הוא מכה בנו, הולכים אחורה. זאת אומרת, מה שהשם רוצה זה שנתחזק מהמכות, ובפועל אנחנו הולכים אחורה. אז מה יהיה איתנו? עד כדי כך כשעורף, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא זועם עליך. אם היה מלך בשר ודם זועם עליך, איך היית רועד? מיד היית שולח לו מכתבים, התנצלויות, מה אני יכול לעשות, תגיד לי מה... איך תוכל למחול לי, אני לא רוצה לעצבן אותך, לא התכוונתי, תסלח לי, תמחל לי, נכון? ודאי שלא תוסיף חטא על פשע. אם המלך עכשיו נוזף בך שעשית א' ב' ג', עכשיו תוסיף עוד גם כן ד' ה' ו'? זה לא נתפס מה שקורה פה. כמובן, השטן יש לו את התפקיד שלו, והוא המקטרק, והוא, איך אומרים, כל הזמן נביא לנו דמיונות, אל תדאג, עכשיו יש זריקה שלישית, נחזור עוד מעט לשגרה, שכולם ירוצו להתחסן, נכון? הטבע זה הטבע, יש חוקים בו. יזרק את החיסון, החיסון ילחם בנגיף, ויציל את חייך. והרבה אנשים יתחסנו, ועוד פעם נחזור לשגרה, ואז מה יהיה? עוד פעם יהיה פה מצעדי תועבה, עוד פעם יהיה פה 200 אלף סוטים מתועבים, עוד פעם 200 אלף אנשים ערומים בלי בגדים שאיבדו צלם אנוש, יתמו את ירושלים עיר הקודש, ועוד פעם השטן ירוץ ויקטרג, תראה מן איזה עם זה, זה העם הנבחר, תראה איך הם נראים. השטן מראה 200 אלף סוטים, אנשים שאיבדו צלם אנוש שכבר הגיעו למדרגה יותר גרועה מבהמות, כי אפילו בהמות לא עושים את מה שהם עושים. ובסופו של דבר, עוד גזרה נגזרת עלינו, ועוד גזרה, ועוד גזרה. אין מה לעשות, כל ישראל ערבים זה לזה. אחד עושה חור בחדר שלו באונייה, כולנו טובים יחד איתו. אז מה היה עלינו לעשות? למנוע מהם בכל מחיר לטמא את הארץ. כיוון שאף אחד מאיתנו לא אכפת לו. וכל אחד אכפת לו רק מהכרס שלו ומהספה שלו ומהחשבון בנק שלו, ואף אחד לא קנאי, ואף אחד לא עומד, ואף אחד לא צועק, ואף אחד לא עושה הפגנות, לא מול הבגץ התמה, ולא מול כל אלה שמקבלים החלטות נגד התורה יום ולילה פה, נגד כל מיני שמאלנים שהשתלטו פה על הארץ ועשו יד אחת עם האויב. אף אחד לא עושה הפגנות, אף אחד לא גורם להם לחיות בפחד. הם חיים פה בשעננות, צוחקים לנו בפנים, והקדוש ברוך הוא אומר, כן, ככה אתם אוהבים את התורה,
ככה אכפת לכם מהישיבות, ככה אכפת לכם מהאברכים, מריבים אותם לרחם, ואתם מה שמעניין אתכם זה רק הביזנס שלכם? לא רק זה גם. עכשיו שרואים שהרשעים היוונים האלה עושים גזרות על אברכי התורה, מה היו צריכים לעשות החרדים העשירים? הרי על כל 100 חרדים אחד עשיר לפחות, לא? אנשים שיש להם עסקים, מלונות, אני יודע מה, חברות לתיירות, בבורסה יש הרבה אקזיטים, אנשים עשו, יהלומנים, אנשי נדלן יש המון, באלפים. מה הם היו צריכים לעשות? לא צריכים את הכסף המלוכלך שלכם. תלכו לעזאזל, אתם והכסף שלכם. תיתנו אותו למנצור אבס. תלכו, אתם והוא תלכו לאותו מקום. אנחנו נמלא את החסר. אבל איפה הם? אתה מבקש מאנשים, מתחנן עיניהם. האברכים קיצצו להם 500 שקל לכל אחד. לפחות את זה תחסה. מה זה בשבילו? שעה עבודה. זה, תראה לי, תוכיח, תראה את התלוש משכורת. תראו איזה דבר מדהים יש פה במדינה הזאת. האברך היה מקבל 800 שקל, עכשיו הורידו ל-278. 70% הורידו לו. ולמחבלים רוצחים עם דם על הידיים שרצחו כאן ילדים. רצחו, לא תמכו בטרור, רצחו בידיים. מקבלים 2,000 שקל קצבה במדינה כל חודש כמו שעון. האם אי פעם שמעתם שמישהו צועק על זה בחדשות? איפה היה ביבי? איך ביבי הרשע כזה דבר 20 שנה? איך אני יודע מזה? אני לא קראתי את זה בתקשורת, בתקשורת מעלימים את זה. איך אני יודע מזה? יש איזה ישמעאלי גר צדק שהיה מחבל, התגייר, והראה את התלוש משכורת שהוא היה מקבל בזמן שהיה אסיר. איש טרור. לא יודע איזה ארגון הוא היה שייך. כל חודש כמו שעון המדינה משלמת לו קצבה 2,000 שקל. ואתם משלמים את זה, ואחד לא מצייץ. אז אנחנו רואים את הכללה שיש בגמרא במסכת סוטה מתקיימת לנגד עינינו, אף על פי שבזמן שהיא נכתבה היא הייתה נגד כל הסיכויים. מי חלם שישנאו ירחת? תמיד העריכו אותם. מי חלם שישנאו את הרבנים? תמיד חיבדו רבנים, גם אלה שלא שומרי מצוות היו מכבדים רבנים. כשאנחנו גדלנו פה במדינה לא גדלנו חרדי, אבל רב בעינינו היה איש קדוש. אפילו ההורים החילונים שלנו ככה לימדו אותנו. בואו נלך לרב, בואו נלך לזה, הרב יבוא, הרב זה, כבוד הרב. דיברו בכבוד, היום מדברים בזלזול. בקיצור רבותיי, האונייה טובעת, ועכשיו השאלה מה ניתן להציל? מה ניתן יהיה להציל? אם הקדוש ברוך הוא לא יביא עכשיו את המשיח, השאלה היא אם יהיה כבר למי להביא אותו. בדור הבא, זו השאלה. למי הוא יבוא, אני שואל אתכם. למי? אתם יודעים, הקורונה היא פוגעת לא רק ברשעים, היא פוגעת גם בצדיקים. אוי לרשע ואוי לשכנו. אלפים של ילדים בני תורה ירדו מן הדרך בגלל ששנה לא באו לישיבה. הישיבות היו סגורות חודשים, הם לא רצו לחזור ללימודים. מסתובבים ברחובות, גילו כל מיני דברים שאסור היה שיגלו. היצר הרע התלבש להם על החיים, לא קמים לתפילות, לא תפילים, שבתות כבר עם המכשיר הטמא, כל היום שולחים אס-אמס אחד לשני. עכשיו תחזיר אותם ללימוד הגמרא. לא מוכנים לשמוע. אז אנחנו רואים שאנחנו נפגעים בכל החזיתות. זה לא רק אנשי עסקים והמלונות והתיירות וסדום ועמורה וכל המתואבים, גם אלה שמחזיקים את העולם נפגעים. תראו, זה פוגע בכולם. אמרתי לכם, אי אפשר, ברגע שניתן רשות לשטן, למשחית, להשמיד, אינו מבדיל בין צדיק לרשע, ככה הגמרא אומר. ברגע שבאה מידת הדין, מידת הפורענות, אינו מבדיל בין צדיק לרשע. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אדם שכבר יידרדר לשפל המדרגה, רשע גמור על פי כל השיטות, ואדם שמתחיל עכשיו רק לדרדר, אדם שמתחיל עכשיו רק לדרדר, זה כבר צעד. הרב חם לי פה, צעדים ראשונים, שומעים?
צעדים ראשונים של הידרדרות. דוגמה, היה הולך עם כובע שחור, הפסיק. היה מתלבש שחור לבן, פתאום בא לנו עם חולצה ורודה, אני יודע, חולצה כחולה, אף על פי שכרגע עוד לא ממש עושה עבירות, זה רק מחפף קצת במנהגים, אבל אנחנו כבר רואים לאן זה ילך. אנחנו לא מטומטמים, אנחנו יודעים איך הוא ייראה בעוד חודשיים. הבלורי תגדל, והג'ל יגיע, והמכנס השחור יהפך לג'ינס, ובעוד חודש כבר בג'ינס הזה יהיה חורים, ועוד שלושה חודשים בחורים האלה כבר יבצבצו להם כל מיני קעקועים, ועוד כמה חודשים גם תהיה לו איזה חברה גויה רוסייה שהביאו לכאן מיליון כאן לארץ, ובעוד שנתיים כבר יהיה לו ילדים גויים, ובעוד 7 שנים הוא יהיה ראש ממשלת ישראל ויוריד גזרות על הישיבות. ורואים לאן זה הולך, לא צריכים להיות גאונים כדי לראות את זה. חצי מחברי הכנסת שונאי התורה היו תלמידי ישיבות. תסתכלו אחד אחד, גנץ למשל, גנץ היה דתי. מה הוא עכשיו? שמאלני, מבחינתו לבטל את כל חוקי התורה, בשנייה הוא מבטל אותם, מבחינתו שיחתנו כאן גבר וגבר, חד וחלק. בנט הלך לישיבה תיכונית, מעקיבא, לא יודע איך קוראים לזה, הוא מבחינתו שיחתנו כאן גברים עם גברים, הוא אמר את זה מפורש ברעיון, אני הולך לקדם את זכויות הלהט"בים. אבל השם שונא אותם שנאת מוות וגזר עליהם גזר דין מוות בסקילה וקראת לנצח נצחים. איך אתה מעיז לדבר מילה באדם? זה שדעתך האישית היא שאין לך שום בעיה איתם, זה כבר מראה מי אתה. זה כבר מראה מי אתה. כי אחד שבא שמאלני ואומר שאחמד טיבי הוא גיבור בשבילו, לא צריכים יותר לדבר איתו כדי לדעת מי זה אותו אחד, נכון? אם בא ישראלי ואומר אני מעריץ של עזמי בשארה, אתה צריך לשאול אותו מי אתה, מה אתה? השיחה נגמרה באותה שנייה, אין מה לפתח איתו לך לשיחה כי יודעים מי הוא בכלל, יודעים. אם בא בן אדם אומר הזמר ההומו הזה זה האליל שלי, מיד אתה מבין איפה הוא מונח מבחינה רוחנית. אני רוצה עכשיו לחקור אותו, מה צריכים לשאול אותו אתה שומר שבת? התשובה היא ברורה. צריכים לשאול אותו, אתה אוהב תורה? תשובה היא ברורה. מי שאוהב תורה לא יכול לאהוב אנשים שהולכים ערומים ברחובות, בעל עם בעל. כי הרי הוא רואה בתורה שמי שעשה את זה, הקדוש ברוך הוא שרף אותו עם אש מהשמיים בסדום ועמורה. אז הקדוש ברוך הוא מתעב את זה. אז איך אתה יכול להביע סימפתיה? לא אמרתי לך לך תהרוג. לא אמרתי לך תוציא אותם להורג. אנחנו לא סנהדרין, אין לנו רשות לעשות את זה. אין סנהדרין, אין עונש מוות כבר 2000 שנה. אבל איך אתה מביע הזדהות עם דבר שהכי שנוא על הבורא? איך? איך אתה פותח תיק איתו עכשיו? איך? תאר לך שעכשיו להבדיל אלפי הבדלות, יש לך עכשיו את ראש המאפיה, אדם מסוכן, אתה נותן לו מבט לא נכון, במקום הוא הורג אותך. יש כאלה באמריקה. הסתכלת עליו בצורה שלא מצא חן בעיניו, מוציא אקדח יורד בך, אין לו בעיה בכלל. יש כאלה, רבותיי, אנשים הגיעו לכאלה רמות. תאר לך עכשיו שהבן אדם הזה הוא כל כך מפחיד, ויש לו עכשיו שונא אחד שהוא שונא אותו שנאת מוות, ואתה רץ לחבק את אותו אחד לידו, מה יקרה? איך אתה פותח תיק עם אותו אחד שהוא אמר לך שאת הבן אדם הזה הוא שונא שנאת מוות? איך אתה מסוגל ללכת לחבק אותו? הרי אתה יודע מה תהיה התגובה. אז אם מאדם בשר ודם אסור לך לעשות את השטות הזאת, מהקדוש ברוך הוא שיכול למחוק אותך באלפית השנייה, לא צריך אפילו לראות בך, אתה פותח איתו חזית? אתה רק מביא על עצמך אסונות וצרות, גם הילדים שלך יוצאים ככה. בגלל שאם אתה לא נגעל מהם, אין בעיה, אני אביא לך כאלה ילדים. והיה כמר איזה נבל אחד באמריקה, איזה רפורמי אחד שמתחזה לאורתודוקס, שאתם זוכרים שלפני כמה שנים היה איזה נאצי אחד שנכנס לבית חולים, לבית כנסת בפיטסבורג, וירה שם באנשים, איזה 11 מהם נהרגו. זה היה ביום שבת. איזה בית כנסת זה היה? רפורמי. רפורמי. שהוא יותר גרוע מכנסייה לפי ההלכה.
בית כנסת רפורמי, אם צריכים לדרג. אז איך זה הולך? הכי טוב זה בית כנסת שיש בו גם ישיבה. שם יש תורה גם כל היום, זה לא רק תפילות. אורתודוקסי עם ישיבה רצינית, זה הכי גבוה, שם הכי מומלץ להתפלל. אין לך ישיבה, בית כנסת אורתודוקסי עם אנשים בני תורה רציניים שבאים, מתפללים כמו שצריך, בלי דיבורים. אין לך כזה, יש בתי כנסת פחות מודרים, שם כבר מדברים וזה, טוב, זה הרע במיעוטו, לפחות באים להתפלל. מפה והלאה, שום דבר לא קשר. מה בא אחרי הבתי כנסת? מסגד. אין לך איפה להתחבא מהגשם, אתה רוצה להיכנס למסגד להתפלל? מותר. מותר, אין שום עבודה זרה. תכנס, תתפלל, תפילה יהודית. מכאן יש לך כנסייה, אסור לדרוך שם, אסור להיכנס, אפילו להחליף מנורה, אם אתה חשמלאי, אסור. לתקן שם משהו, לצבוע, אסור להיכנס לשם. אסור לדרוך שם. מה יותר גרוע מכנסייה? בית כנסת קונסרבטיבי. מסלפים חלק מחוקי התורה. חלק קצת שומרים, חלק סילפו לגמרי. והכי גרוע, בית כנסת רפורמי. הכי גרוע. אי אפשר לדרוך שם בכלל. אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא שלח לשם מחבל נוצרי, נאצי. מי היה שם? זוג הומואים עושים ברית מילה בשבת לילד גוי שהביאו מברזיל בלי גיור, גוי. בזמן שכולם שם באו לבית כנסת באוטו בשבת, בזמן שחצי מהאנשים שם גם ככה גויים, בזמן שעכשיו עושים ברית מילה, מחללים שבת על גוי. גוי הוא פטור מברית מילה. מה אתה עושה לו ברכות ועוד מברך ברכות לבטלה? ועוד חילול שבת המוני, הקדוש ברוך הוא אומר, הגיעו מים עד נפש, מול הבית כנסת הרפורמי הזה, יש בית כנסת אורתודוקסי, היו שם 150 איש. בדיוק ממול. אם הוא היה נכנס לשם, זה היה נגמר ב-150 הרוגים. היה לו אכסניות שלמות. איפה השם שלח אותו? לבית כנסת הריק. 20 איש היה שם. בדרך כלל לא באים לשם אף אחד, אבל פה היה ברית. אז באו משפחה, חברים. ירה בהם הרג 11. שומעים? אז היה הנבל הזה שמתחזה לאורתודוקס, אומר, הם מתו על קידוש השם, הם קדושים, קדושים. אמרתי לו, נבל מנובל, כופר. אם הם כאלה קדושים, למה אתה לא הולך להתפלל בקבר שלהם? למה אתה הולך לקבר דוד המלך או רשב"י? או רבי עקיבא או רמב״ם, תלך לקבר של הטמאים האלה, נראה אותך מתפלל שם, אם הם כאלה קדושים. בזכות ההומו שקבור פה, שהקדוש ברוך הוא יעזור לי ולבניי, בוא נראה אותך עושה את זה. למה הוא עצבן אותי? יש כאלה ליצנים בלי סוף, אבל הוא ממש עצבן אותי. למה? היה רב אחד אשכנזי צדיק, בוגר פונוביץ', יש לו סמיכה מרבנו לפיאן, אמר לקהילה שלו, אני לא מרשה לכם לקרוא תהילים בעבורם, מספיק כבר עם הצביעות הזאת. אנשים שמכריזים מלחמה על הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא נתחנף אליהם. אז הוא אמר לו, שגץ. אומר לו, שגץ. קורא לו סיטרא אחרא. לרב הצדיק שמוסר נפש עבור השם כל ימי חייו, וכבר החזיר אלפים בתשובה, הוא קרא לו סיטרא אחרא. ולאלה המתואבים מסדום ועמורה, קורא קדושים. הבנתם איזה דרשנים יש היום? הבנתם? זה המציאות, רבותיי. אז אני רוצה שוב לחזור. זה שצריכים תרופות ורפואות ומסכות וכל הדברים האלה ובידודים ו... אין מה לעשות. זה ההשתדלות שלנו. אבל אם לא תסגור את החור בגשר, ימשיכו ליפול כל הזמן מכוניות ויעזור לך. זה שתעשה בית חולים למטה ותטפל בהם ותשלח סירות הצלה ותביא עוד רופאים ותשקיע מיליארדים, זה עוזר, ודאי, פחות מתים. אנשים נופלים למים, מצילים אותם, מביאים אותם, במקום אחוז מאמץ עושים מיליון אחוז מאמץ.
מסכות, סגרים, הפסדי ממון, משסעים את העם, מדכאים את האנשים, מתאבדים פה אנשים. העיקר שלא יתחילו להגיד, רבותיי, בואו נתחיל לשנות את מערכת החינוך. זה לא מערכת חינוך של מדינה יהודית פה. אין יותר כניסה לכל מיני אנשים ששינו את המין שלהם. מה צריכים לשטוף לילדים בכיתה א' וב' את הראש עם כל האנשים המשוגעים האלה שצריכים אשפוז? מה אני צריך שהילדים שלי הוא אחד שנהיה אישה? מה אני צריך את זה? זה הבעיה של האמריקאים הגאונים במרכאות. 20 שנה הם השתדלו באפגניסטן לחנך את האפגנים ואת הטליבן. למה? לקבל את ההומואים ולקבל את המתירנות ואת הנשים עם החצאיות מיני ואת כל הדברים שבאמריקה פושטים כמו סרטן. והם אמרו להם, אנחנו לא מעוניינים בתרבות המקולקלת הזאת שלכם, תלכו לעזאזל. ונלחמו בהם 20 שנה, והם סך הכל 75,000, הטליבן האלה. והצבא ארצות הברית זה 1,000,000 איש, עם הנשק הכי כבד, עם טנקים, עם מסוקים, עם מטוסי קרב, מה לא? מי ניצח בסוף? טליבן. ואיזה השפלה, איך הם ברחו משאר האמריקאים כמו כלב מצורע. מקלבת. כל העולם צוחק עליהם. תמונות של הטליבן עומדים שם על מסוקים ועל טנקים. זה עכשיו נפל ביד שלהם. מאות מיליארדי דולרים נשק נשאר להם ביד. והראש ממשלה, הנשיא האמריקאי הסנילי, שלא יודע בכלל איך קוראים לו אפילו, לא יודע איפה הוא נמצא, צריכים ללחוש לו באוזן, ג'ו, you in Florida. אומר, הלו, מישיגן. ג'ו, you in Florida. הוא אפילו לא מבין. לפני חודש, השם הכשיל אותו, אין שום סכנה שטליבן השתלטו על אפגניסטן, אין, אז ציידנו את העם האפגני, הוא אמר לו, אין שום סיכוי, אה? ב-24 שעות זה קרה. זה לא פשוט, רבותיי. אנחנו רואים כל העולם, יש דברים מוזרים עכשיו בעולם. אבל אם לא תתקן את שורש הבעיה, לעולם לא נצא מהצרה הזאת. להפך, הקדוש ברוך הוא יוסיף עוד יותר ועוד יותר. כתוב מפורש, והכיתי אתכם שבע על חטאותיכם, אם תלכו עמי בקרי. מה זה קרי? מקרה. זה וירוס, זה טבע, זה מקרה. בגלל שהלכתם בלי מסכות נדבקתם. אבל כמה עם מסכות גם נדבקו? היום אלה שעשו חיסונים. גם אם הם חיסונים, החיסון מלכתחילה, הם אמרו שזה רק 95% מועיל. אז על כל 105 הם לא מוגנים. והחיסון השלישי הוא 86%. כל אחד שיקבל את החיסון השלישי, על כל 114 זה לא יעזור להם. יכולים עוד לקבל. רק מה, זה כנראה ימנע מוות, כנראה. יכול לקבל, אבל זה יציל לו את החיים. זאת אומרת, יש התנגדות לווירוס, לא נותנים לו להשתלט על כל תאי הגוף. אז חלק הוא מצליח לכבוש, כמו המלחמה של הטליבן. כובשים עיר אחת, מפסידים, נכנסים, יוצאים, הבנתם? עכשיו, השתלטו על הכל, זהו, מוות לאפגניסטן, נגמר. ראיתם מאות אלפים מנסים לברוח, נתלים על מטוסים. בשנה הקרובה ישחטו שם אלפים של אנשים שעבדו עם האמריקאים. אחד הם לא ישירו. אין שם שמאלנים, רבותיי. כל מי שבגד בנו, מחסלים אותו. אין שם זכויות אדם וזה, וזכותך, מדינה דמוקרטית, אתה פרו-אמריקה, אין כזה דבר. אתה לא נאמן, בהזדמנות הראשונה נשחט אותך. זה לא כמו פה יושבים אנשי ממשלה ועוברים לאויב לגמור אותנו. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יהיה אחד שיתקלקל כבר לגמרי, זהו, מחלל שבת, ואחד שרק מתחיל להתקלקל, על מי צריכים למסור נפש להציל אותו? זה שלגמרי כבר ירד מהדרך הוא חילוני גמור. הוא עושה הרבה יותר עבירות מזה שרק מתחיל להתקלקל, זה ברור, נכון? זה שרק מתחיל להתקלקל עדיין שומר שבת, עדיין מניח תפילין, אולי הוא בא עוד לבית כנסת עדיין, החליף את הלבוש, פחות מחמיר בקשרות, לאט לאט כבר לא מקפיד בדת, פה ככה, רבנות ככה, זה לא מחכה כבר 6 שעות, אתם יודעים, זה כל שבוע מקצץ, קיצוצים.
על מי צריכים למסור עכשיו נפש? יש לנו זמן להציל אחד מהשתיים, לא את שניהם. אחד פה והוא שם. למי צריכים ללכת? אומר זה שהוא גמור כבר. אתם מסכימים איתו? מי כרגע עושה יותר עבירות ומזיק יותר לעם ישראל? זה שלא יודע צריך להציל. שניהם יודעים. אני מדבר לך על שניים שהיו חרדים, אחד יתרדר להיות חילוני גמור, והשני רק התחיל לדרדר. יש עוד שלושה חודשים עד שהוא יגיע למדרגה של ההוא. על מי צריכים למסור נפש? על השתחילה. אני אתן לכם ראה מהפרשה שמגיעה השבת. כי אלה איש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ואמו. מה, חזל מה אומרים? אוכל סטייקים ושותה יין איטלקי, רבע ליטר. רבע ליטר, מה זה? זה בקבוק כמה זה? שתי ליטר? שמינית מה בקבוק הזה, שותה יין. זה כל ילד חילוני היום שותה פי ארבע מזה כל יום, בדיסקוטקים. מדובר פה עכשיו ילד דתי, חרדי, לפני 3,000 שנה, מי נוגע באלכוהול? איזה ילד נוגע באלכוהול? בן כמה הוא? 13. בין 13 ל-13 ושלושה חודשים. אם עבר 13 ושלושה חודשים, הוא כבר לא ילד, הוא ראוי לחתונה. 3 חודשים אחרי בר מצווה, זהו, יכול להתחתן כבר. אז לפני בר מצווה, עוד הוא פטור. שנהיה בר מצווה, יש גרייס פיריד, יש תקופה של 3 חודשים. 90 יום. אם ב-90 יום האלו מתנהג כמו שהתורה הזהירה, אבא ואמא שלו צריכים לתפוס אותו בכוח, להביא אותו לבית דין, לסנהדרין, הם צריכים להוציא אותו להורג, לא פחות ולא יותר, בסקילה. שזה עונש יותר חמור מרוצח. רוצח נהרג בסייף, בחרב. מחלל שבת בסקילה, כי זה הרבה יותר חמור בעיני השם. לכן העונש יותר חמור. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ממה פוחדים שהילד הזה, כיוון שהוא צריך את הנאות החיים, משמע סמים בימינו, הוא צריך סמים. קוקאין עולה הרבה כסף, כדורים עולה כסף, אישונים עולה כסף. כיוון שאין לו כסף, הוא יצטרך עכשיו לספק את התענוגות הגופניים שלו, אז ודאי שהוא יהפך לגנב. כי מאיפה הוא יביא כסף? ומי שנהפך לגנב, יש גם סיכוי שיהפך לרוצח. כי יבוא מישהו להילחם בו בזמן שהוא פורץ לו לבית, הגנה עצמית, והוא גם כן יפחד שהוא לא יהרוג אותו, אז יבוא ויהרוג אותו. היה איזה אחד, יום אחד, הוא היה הגנב הכי גדול בעיר. כולם ידעו שהוא גנב גדול. אף אחד לא סבל אותו. יום אחד הוא נכנס באמצע היום לבית הכנסת לפני מנחה, הגבאי שם מטטה, מכין שם את הכיסאות, פתאום הגבאי קולט שהנבל הזה, הגנב, נכנס לבית הכנסת. פותח את הארון הקודש, מחבק את התורה, ומתחיל להתפלל, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, תעזור לי שיהיה לי רוח הקודש, אני רוצה רוח הקודש. רוח הקודש, רוח הקודש, הגבה יוצא מדעתו, רוח הקודש. איזה גנב כזה רוצה רוח הקודש, תהיה בן אדם קודם כל, מה רוח? רוח הקודש זה לחכמים, לקדושים. תשאר לי פה עם הסיגריות, חונק אותי. אתם שומעים? אומר, רוח הקודש, הוא רוצה, לא פחות ולא יותר. אחרי שהוא הלך, הגבאי בא אל הרב, אומר לו, לא תאמין מה קרה פה היום. בא לפה הגנב הגדול, ואומר, מבקש מהקדוש ברוך הוא רוח הקודש. אז אומר לו הרב, תראה מה זה בני אדם. הגנב הזה מאמין בבורא עולם? ודאי. למה הוא בא לבית כנסת? מאמין שהתורה היא קדושה? ודאי. למה הוא מחבק את התורה? מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לו כל מה שהוא רק רוצה? ודאי.
בוא נלך נשאל אותו למה הוא מתפלל והוא רוצה רוח הקודש. באים אליו, אומר לו, בוא נע, גנב צ'יק, למה אתה רוצה רוח הקודש? אומר לו, אני אגיד לך למה, כשאני פורץ לבית בלילה, לפעמים הבן אדם שומע, הוא עלול לקום עליי, יבוא לי עם סכין, חושך, לא היה חשמל אז. עכשיו, כיוון שאני פוחד שהוא לא ידקור אותי, אני אצטרך לקחת איזה כיסא, לזרוק עליו, בטעות אני אהרוג אותו, אני לא רוצה להיות רוצח. אני די לי בגנבות, לא רוצה להיות רוצח. לכן אני מבקש מהקדוש ברוך הוא רוח הקודש, איך שאני נכנס לדירה, אני מסתכל על הקירות, מיד אני יודע איפה הוא הכביא את הכסף. איפה הכסף מוחבא, אני מיד ניגש לשם, לוקח ובורח לפני שיתעורר ויהרוג אותי, ואני צריך להרוג אותו קודם. הבא לא הורגך, השכם לא הורגו. אז אומר לו הרב, תראה מה זה. מאמין בבורא עולם, מאמין, מאמין בתורה, מאמין, מאמין שבורא עולם יכול לתת לו הכל, מאמין. במקום לבקש מהקדוש ברוך הוא פרנסה ביושר, מה עושה? מבקש רוח הקודש כדי שיוכל להיות פושע יותר מוצלח. למה זה דומה? לשחקני כדורגל המטופשים שיש פה במדינה. מגיעים למגרש עם מכונית, מביאים 20,000 שוטים שמחללים שבת ויקבלו אז עונש יותר גרוע מרצח על כל משחק, מחטיאי הרבים שאין דוגמתם, ולפני המשחק מה הם עושים? שותק, אבל אתה טיפש כזה. עד איפה הטיפשות מגיעה? מאמין שיש בורא לעולם? מאמין. היא יודע שהתורה אמת, ודאי, הוא גם שם תהילים בגרביים. שאלו אותם, הם יגידו לכם, יש להם גרביים, קהילים קטנות בתוך הגרביים. שהוא נותן גול, מוציא כיפה, עוצה שמע ישראל מול הגויים, גם קידוש השם. אמנם כיפה אדומה כמו של אפיפיור, אבל גם זה משהו. בסופו של דבר, בתורה כתוב מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש ההיא מהמאה, קורטים אותך לעד ולעולמי עולמים. אותה תורה שאתה מכבד ומנשק ועושה ככה, שמע ישראל, מאיפה למדת את זה? מהתורה? אז למה מפה אתה מתעלם? כי האדם בוחר מה לפשוע ומה לא, בוחר, בוחר בקפידת הפשעים שלו. מי יכול להביא לי ראיה מהתורה? שאדם בוחר את הפשעים לפני שבאה לו אפילו התאווה. לא כמו שחושבים, בא לך תאווה אז נכשלת. כשמשה כתב את התורה, הוא הגיע לפסוק, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, למה אתה מדבר כאן בלשון רבים? אנשים יבואו ויתו, יחשבו שיש יותר מאל אחד. סכנה מאוד, הפסוק הזה זה סכנה, זה יתה הרבה אנשים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, תכתוב, הרוצה לתרות יבוא ויתה. מי שכבר החליט לתרות, לרדת מן הדרך, לא חסרים לו תירוצים, אל תדאג, זה לא מה שיגרום, תכתוב. אז השאלה היא, מה זאת אומרת הרוצה לתעות? הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו, הרוצה לחתור, הרוצה לפשוע יבוא ויפשע. מה זה הרוצה לטעות? משמע אין טעויות, אדם בוחר את הטעויות שלו. ואם תגיד, רגע, אבל יש חילונים גדלו בקיבוץ, בחיים שלהם הם לא ראו את התורה ולא שמעו גם איזה דרשה של מוסר או קראו איזה ספר, כלום הם לא יודעים, והם הולכים עכשיו לתאילנד ואוכלים שם קופים וסוסים, אז זה נקרא פשע? זה נקרא טעות? או שאפילו הם לא מודעים שהם עושים טעות, הם לא מבינים מה ההבדל בין לאכול פרה לסוס. הביאו להם שם באיזה מקום בתאילנד בשר נחש, סקרנים רוצים לטעום, נראה טוב בצלחת, חשים השמנים האלה הופכים אותם ככה כמו נקנוקיות. בניו יורק, בצ'יינאטאון יש להם את הזה, זה נראה ככה עגול כזה כמו ספירלה, כמו צינור כזה שגלגלים אותו. הם אוכלים, הסינים אוכלים הכל, אוכלים חתולים בחנון, אתה רואה חתול תלוי, מה שזז הם אוכלים.
אז איך אחד כזה שלא יודע כלום, איך אפשר להגיד שהוא בחר את הטעות שלו? מה היה התשובה? נו, מה אתם אומרים? עצם זה שאתה לא כל שנייה בחיים שלך שואל מה קורה פה? מי עשה אותי? מי שם אותי פה? איך זה שיש אנשים שחיים לפי התורה? מה יש שם? למה הם נראים ככה? למה הם מסתובבים עם הבד הזה על הראש? למה יש להם חוטים יוצאים מהמכנסיים? למה להרבה מהם יש זקנים? מה הולך פה? בוא נבדוק מה הולך שם. הם טוענים שיש אל בעולם, הוא נתן ספר. חובתי ללכת ולבדוק. למה? על הצד של אחד לאלף שהם צודקים. כי אם הם צודקים, אז כל החיים שלי הם טעות. כי אני לא מתייחס לבורא. אדם בר דעת חייב ללכת ולבדוק. חייב ללכת ולבדוק. לכן כל אדם שפעם אחת בחיים שלו שמע סרטון ביוטיוב, שלחו לו סרטון הרב זמיר, 4 דקות. זהו. זה כבר מחייב אותו על כל העבירות שלו במזיד בחיים. כשהוא יגיע לשמיים, הוא יגיד, אני לא ידעתי שאסור לחפש בשבת. ניקיתי את העניבה. לא ידעתי שאסור לברור. הוצאתי את הגרגירי לימון מהסלט. לא ידעתי שאסור לתפור. אז מדי פעם תפרתי שהיה לי איזה משהו קרוע. מאיפה אני אמור לדעת את כל זה? אני לא הלכתי לישיבה. ובאמת לא היה לו מושג. לא היה לו מושג שהוא כרגע עושה עבירה. שום מושג לא היה לו. מה יגידו לו? אתה כולך מזיד. זה לא שוגג. למה? כתוב שגגה תלמוד עולה זדון. מי שיתברר, רשי כותב, מי שיתברר לו שיש לעולם הזה בורא, מסתכל על הסדר בבריאה, הוא מבין. זה פשוט, זה כולם מבינים. לא צריך להיות יהודי בשביל זה, זה גם גוי מבין. רואה עולם, רואה סדר, רואה בקבוק, רואה כוס, רואה שולחן, רואה מצלמת וידאו, מבין, יש לו יצרן. אז גם לעולם יש יצרן, גם לאדם יש יצרן, גם למוח שלו יש יצרן. אחר כך הוא שמע שיש טענה כזאת שהיצרן אסף את עם ישראל, בחר בהם מכל העמים ונתן להם תורה במעמד פומבי. זה כל העולם יודע את זה, גם הגויים, וגם לא מכחישים את זה דרך אגב. גם המוסלמים וגם הנוצרים מודים. אז הנה לך כבר 4 מיליארד איש בעולם מודים. זה רוב העולם שהיה כזה מעמד. אז עכשיו רש"י אומר, רק צריך עוד דבר אחד, כדי שהוא לעולם לא יהיה תינוק שנשבע. צריך שידע שיש בורא לעולם, צריך שידע שיש כזה דבר תורה, וצריך שידע שיש כזה יום מיוחד שנקרא שבת. מה מיוחד בו? לא יודע, אין לו מושג. אבל הוא מבין שלעם ישראל יש יום מיוחד בשבוע שנקרא שבת. זהו. ברגע שהוא יודע את שלושת הדברים האלה, הוא יודע וידונו אותו במלוא חומרת הדין. למה? כי היה עליו לבוא ולברר. כי טענה כזאת זה פצצת אטום. אם מישהו אומר לך, מתכוונים בשבוע הבא להתנקש בחייך, הרדנו איזה אימייל של ארגון טרור. בנט, קיבלנו עכשיו איזה על שנה של איזה מוחמד אחד מהכפרים שמכינים לך מכונית תופת, שתיכנס בך, תרים אותך ואת הווילה שלך ברעננה לשמיים. מה? אם יש לו קצת שכל עוד נשאר לו, מיד שב"כ, חקירות, FBI, מה שרק אפשר, נכון? סוגרים 4 רחובות, בודקים, חוקרים. אם הוא שותה, עזבו אותי משטויות, מה הסיכוי שזה אמת? אחרי שזה יקרה, מה הוא יגיד? לא האמנתי שזה יהיה. שטות. יש כאן חשש סביר, אתה חייב ללכת ולבדוק. אומרים לך יש בורא לעולם, הוא ברא אותך, מי יהיה על זה מחייב אותך ללכת ולבדוק למה? לא עשית, ידונו אותך במלוא חומרת הדין. זה גם נוגע לגויים דרך אגב. גם על הגויים יש תביעה. למה אכלת חתולים חיים? למה אכלת עכברים בזמן שהם זזים בצלחת? איך לא ביררת בתור גוי מה החיוב שלך בעולם? גם אותם ישאלו. כל אלה שמתנהגים כאתאיסטים,
יגידו להם, איך לא חיפשת את הבורא? מה, לא ראית שכל העולם נברא בשבילך בתור בן אדם? תביעה רצינית. אבל אנחנו, עם ישראל, יש לנו עוד שתי שלבים, תורה ושבת. זה כבר לגמרי מחייב. כי מה אכפת לבורא עכשיו שהיא יום כזה שבת? שבת, דרך אגב, זה לא מה שחושבים, שזה מנוחה לגוף. אין קשר. גם מלך שכל היום רובץ במיטה כל היום, הוא חייב לשמור שבת. זה לא שייך למנוחת הגוף. בשבת אדם יכול לעבוד עבודת פרך והוא לא חילל שבת. אדם יכול לשכב כל היום במיטה והוא מחלל שבת 1,000 פעמים. אני אוכיח לכם. אדם מלצר בברית מילה בבית הכנסת, הוא מגיע בבוקר, 8 בבוקר, פורס את כל השולחנות, שם כיסאות, שם מפות, מגיש צלחות, מצר אחד. מ-8 עד 11 הוא מכין את העולם, יש לך 300 איש, שם 300 צלחות, צלחות קטנות, בקבוקי שתייה, כוסות, מקפל מפיות, הוא כבר 3 שעות עובד כמו משוגע. עכשיו שכבר באו אנשים, רץ, מגיש, חותך, אוסף, מביא צלחות חדשות, אוסף את הזבל, מוציא את הפחיות, עד 4 עבד כמו חמור. כל השבת, לא חילל שבת. לא הדליק אש, לא כלום. ניקה, שטף, הגיש, אסף, הוציא את הזבל, לא עשה שם חילול שבת. חילוני שוכב במיטה מול הטלוויזיה, לוחץ על השלט. טק, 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 700 פעם. 700 חילולי שבת. 700 חילולי שבת. או מדליק סיגריה, הדלקה, סקילה, נשיפה, סקילה, שאיפה, סקילה, נשיפה, סקילה, שאיפה, סקילה, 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 סיגריה אחת, 30-40 סקילות לפחות, וכל אחד מהם הוא יקבל, אין הנחות. האומר, הקדוש ברוך הוא, ותרן יוותרו מאב. אין שום, אין ויתורים. למה? תגיד לו, אני אשאל אתכם שאלות. המלך יכול לוותר למי שהוא רוצה, נכון? אם יש לך חבר שוטר, הוא עמד לתת לך רפורט, ופתאום יצאת מהמסעדה והוא רואה שזה אתה, הוא יכול לוותר לך? בטח, הוא יוותר לך, חבר שלך. או, לא ידעתי שזה אוטו שלך. טוב, אני אבטל את הדוח, סע. נכון או לא? כן. מורה שאוהב תלמיד, והתלמיד קיבל 60, התלמיד קיבל 52. מוסיף לו עוד 4 נקודות כדי שיעבור. מי ידע? אף אחד לא ידע. להפך, הוא גם יוסיף כמה מילים אולי לבחינה. שאם מישהו יסתכל, תלמיד טעה במילה, הוא החליף את המילה הזאת, נתן לו עוד 4 נקודות כדי שיעבור. המורה יכול לעשות את זה. הוא רואה שהתלמיד הזה נחמד ומשקיע ומרחם עליו. הוא יכול, נכון? ראש ממשלה, נשיא, סליחה, יכול לחנון רוצח. טראמפ שחרר אנשים, אחד היה לו 800 שנה מאסר, יהודי אחד, טראמפ שחרר אותו. אז טראמפ היה לו את הכוח לחנון, רובי הנשיא יש לו כוח לחנון. זאת אומרת, את מי הוא חונן? מישהו שמוצא חן בעיניו. אם יש מישהו שמכיס אותו והוא חצוף וגס רוח, דווקא לא יחנון אותו. את יגאל עמיר הוא לא יחנון. 30 שנה מלכלכים עליו בלי סוף. מה, הוא יחנון אותו? הוא יסתבך? הוא לא רוצה. מה הבעיה? יש בכל יכול לחנון את מי שהוא רוצה. כתוב, וחנונתי, איך כתוב שם? את אשר אחון, וריחמתי את אשר הרחם. אז מה הבעיה? למה כתוב שמה אומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב? אם השם בא לו לוותר למישהו, אז מה הבעיה? יש 10 מחללי שבת, 9 מהם יקבלו בעולם הבא סקילה, ואחד, או הקדוש ברוך הוא יגיד לו, אתה, אני דווקא, יש לי אליך חיבה יתרה, אני מוותר לך. למה לא ייתכן שיהיה כזה דבר? כי ברגע שזה יקרה, כל התורה נהפכת לשקר. וזה לא יכול שיהיה כזה דבר. כי כתוב, תורתנו תורת אמת. זכרו תורת משה עבדי, אני אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ברגע שהקדוש ברוך הוא ייתן למחלל שבת אחד סקילה ולשני פרחים, כל התורה נהפכה לשקר. זה כבר לא אל האמת והצדק,
זה כבר לא, הוא לא יכול להגיד יותר את המשפט הזה, לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, כי הוא נושא פנים לאחד ולשני לא. לכן גם אם הוא רוצה מאוד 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 לוותר לך על העונש, הוא לא יכול, בגלל שזה יבטל את התורה שלו למפרע. למפרע הכל יהיה פלסטר, סתם בלוף. לכן זה מעולם לא קרה ומעולם זה לא יקרה. אבל אני אשאל אתכם שאלה עם יד על הלב. יש שני רוצחים שכירים, אחד רצח 1,000 איש, השני רצח 1,000 איש. אחד בא לדרשה, חזר בתשובה. היה לי שניים כאלה, שני רוצחים שכירים מהמסוכנים ביותר. אחד מהם כל שבוע היה עליו כתבות בעיתון העולם הזה בברוקלין, כולו שרירים, קעקועים, אין בצוהר שלא היה בו בעולם. אינטרפול רדפו על אחריו עם מסוקים, היה שודד אוניות, אונייה עם 5,000 גנרטורים הוא שדד, רדפו אחריו בלב ים עם מסוקים, עם מכונות ירייה. מה, אדם מה זה מסוכן. אני עשיתי דרשה בבית של אח שלו, אח שלו הביא אותו ואת השותף שלו, שני אנשים מקפיאים לך את הדם, איך שאתה רק רואה אותם מקפיאים לך את הדם. מה הם לא עשו? עסקים עם הקולומביאנים, עם הקרטלים. זה אנשים. בן אדם הזה בא לדרשה אחת שלי, טבחו לו כל החיים 180 מעלות, שם ציצית, היום הוא כבר קרוב ל-20 שנה שומר מצוות, גם לוי בנוסף לכל. מה לא, המאפיונרים הכי גדולים פה משקשקים מנו. אני הייתי פעם עד לשיחת טלפון עם אחד מאפיונר ששמו לו פה פצצה באוטו והרגו אותו בתל אביב, שהם עשו פעם איזה, לא יודע מה, שוד או איזה עסקה, לא יודע בדיוק מה, והבן אדם הזה היה חייב לו 17,000 דולר, והוא נמצא בברוקלין והבן אדם הזה פה בארץ. אז הוא מתקשר לבן אדם הזה, אומר לו, ה-17,000 דולר שאתם חייבים לי, אני לא לוקח ממכם את הכסף. ההוא נכנס לפאניקה, מארץ הפאניקות, וההוא מאפיונר הכי מסוכן בארץ היה, רעדו ממנו. אמר לו, תן לי עד שעה 4, היה צהריים, עד 4 יהיה לך הכסף ביד. אומר לו, לא לוקח את הכסף. לא, לא, סליחה, באמת, היה פה אי הבנה, אני שולח אליך, עד אליך שליח, תגיד לי איפה אתה. אמרתי, הוא כבר חושב, לא שילמתם לי את החלק שלי בעסקה, אני מוריד אתכם. זה היה מה שהוא חושב. אומר לו, לא לוקח את הכסף. אומר לו, אמרתי לך שהיה פה טעות, חלס, אנחנו ביחד הרבה שנים, תן לי עד 4. אומר לו, תירגע, יא מטומטם, תירגע, אני חזרתי בתשובה, לא רוצה לגעת בכסף הזה. ההוא נהיה דממה, הוא לא הבין אם הוא חולה נראה לי, או שזה באמת קורה, כי אני לא יודע כזה שיחזור בתשובה. אם אתם תראו איך הוא נראה, תבינו מה קורה פה. אני פעם, הוא בא אליי בכל המועד סוכות, הוא שמע שתלמיד צריך לבקר את רבו ברגלים, הוא בא אליי, ואני גר בשכונה של חסידי צאנז, כולם ראשים מגולחים, פאות, חסידים אדוקים. פתאום רואים אותו במשקף השמש, צלקות כל הגוף, ככה בא הליכה של המאפיונרים, ויש לו קול חזק. עכשיו הוא יושב אצלי בסוכה ויש מלא סוכות מאחורה, כל החצרות של הבתים, זה שכונה הזאת פרטית. אני רואה את כל הילדים החסידים, כולם ציצים, ואני אומר לו, תנמיך את הקול, המומים היו, מה הולך פה? פעם הוא אמר לי, שאתה מכנה את האוטו בברוקלין, אתה לא צריך להכניס מטבעות. אז הם מכניסים מטבעות, הם סובבים. אומר, תשים את השם שלי בחלון, אף אחד לא יגיע לך באוטו. התחלתי לצחוק. אז אחד בא אליי אחרי זה, אומר, מה אתה צוחק? הוא התכוון לזה. תשים את השם שלו, תראה, אף אחד לא יגיע באוטו. קיצור, פעם אחד, אחד סיפר שהוא הלך לאיזה חנות במנהטן לקנות לחברה שלו איזה תכשיט. והיה מוכר קוריאני, איך שהמוכר ראה אותו נכנס ככה עם הקעקועים וזה, ואיך שהוא נראה עם הצלקות, אמר לו, פליז, טייק,
גיפט, מתנה. מה מתנה? זה אלפי דולרים כל צמיד וזה. I pay. No, no, no pay, gift. תבינו, הבן אדם הזה בשיעור אחד חזר בתשובה, אבל לא בלוף, תשובה רצינית. בעל הנץ, עקווה, משהו מדהים. איך שהתברר לו שיש כזה דבר אמת, מאותה שנייה הוא שינה את כל אורח חייו. וכמה אנשים אחרים מקבלים כל יום ראיות ומתעלמים. אז אני עכשיו שואל אתכם, זה רצח והוא רצח, שני רוצחים שכירים, כל אחד הוריד 1,000, אחד חזר בתשובה והשני לא, חזר בתשובה ונפטר אחרי שבוע, סך הכל שבוע שמר מצוות, שבת אחת, זהו, ונפטר. שניהם מגיעים לדין, אחד הולך לקבל 1,000,000 סקילות, אלפי שנה בגיהנום, השני, כל הרציחות שלו, כל החילולי שבת, הכל, הכל נמחק לו מהתיקייה. זה פר? בוא נהיה עם יד על הלב. מה פר בזה? למה השם עשה כזו מציאות? שפתאום ברגע אחד אדם עושה תשובה והכל מתהפך. רבי אליעזר בן דורדיא. כן, רבי אליעזר בן דורדיא זה אחת הדוגמאות. הרי השני שיקבל עכשיו 1,000 שנה בגיהנום, 1,000 שנה יאכל את הלב, איפה הצדק? השותף שלי לרציחות נפטר מהכל, שבוע היה דתי, יומיים היה דתי ומת, ואני לא הייתי דתי את היומיים האלה, איך הוא נפטר מאלפי סקילות, מאלף שנה גיהנום? מה הולך פה? איפה הצדק? איזה מין אל זה? נכון שככה הוא ישאל? מה אתם אומרים? נכון, אבל זה עדיין לא מתרץ. איפה הצדק פה? אבל איפה הצדק פה? הרי הקשבחו עשה אותנו עם היגיון בריא, נכון? אם יבוא אחד לשופט בית משפט ויגיד, כבוד השופט, נכון שרצחתי 1,000, אבל אני אומר לך, אני כבר כמה ימים מתחרט על זה ומתבייש וביקשתי סליחה, אפילו שלחתי מכתב התנצלות למשפחות וגם קצת כסף שלחתי קצת לכל משפחה, ואני מבטיח לך, אני לעולם לא יערוג אף אחד, תן לי ללכת, אני אוכיח לך. שופט, יגידו, קחו אותו להסתכלות פסיכיאטרית דחוף. הוא באמת חושב שאני אתן לו ללכת? ואם השופט ייתן לו ללכת, מה יגידו עליו? זה שופט זה? זה ראש מאפיה זה, מה היה תפרקו, זרקו אותו את השופט הזה? אז למה שהשם עושה את זה, כולנו מתפעלים, איזה צדק, אין האמת והצדק. מה הולך פה? זה שפה נראה לי סתירה פה. כמובן שיש לזה תשובה, לא להתפעל, אני רק רוצה לראות. אם בן אדם דתי, ששמר מצוות שנים, נהיה אפילו רב גדול, פתאום חוזר בשאלה, אז גם... עלה על התשובה מיד. נמחק לו הכל. בגלל שאפשר להפסיד 80 שנה של מצוות בדקה אחת, אז גם אפשר להפסיד 80 שנה של עבירות בדקה אחת. יש אדם קונה עולמו ברגע, יש אדם מאבד עולמו ברגע. וזו הסיבה שהשם עשה את זה, שאתה תהיה דתי 80 שנה, ובסוף תגיד, מה יצא לי מזה? סתם הייתי דתי, חבל. עלי שהייתי חוזר לילדות וחי חילוני, תראה אחי עשה 1,000,000, אני מה יצא לי מזה? סתם טמבל אני. ברגע אחד נמחק לך הכל. הכל נמחק, זה נקרא תוהה על הראשונות. לפעמים אדם חוזר בתשובה תקופה ואחר כך חוזר חזרה להיות חילוני, אבל דגמה 10 שנים שמר מצוות, מה יהיה במצוות האלה? הוא לא התחרט עליהם. אומרים לו, תגיד ג'קי, אומרים לו, תגיד ג'קי, אתה מתחרט שהיית דתי 20 שנה? לא. אז למה חזרת להיות חילוני? וואלה, מה אני אגיד לך, אחי, קשה. אין לי יותר כוחות לבוא לבית כנסת. תראו אותי, אני גם ככה על כיסא גלגלים. התגעגעתי לשירים. אני, איך אומרים?
כבר לא מסוגל יותר, אין לי את הכוחות שהיה לי פעם, אבל אני עדיין מאמין, אני עכשיו מהיום והלאה דתי בדרך שלי. או שיש לו תירוץ אחר, אומר, תראה, הרב שהיה הרב שלי יצא בסוף נוחל, תפסו אותו גונב, כל מיני תירוצים. אז אם זה ככה, רבנים, אז מה אתה רוצה ממני? אז אני יותר טוב ממנו גם בלי להיות דתי. לא חסרים כאלה תירוצים. תגיד, אתה מצטער ששמרת 20 שנה שבת? לא, מה פתאום? עשיתי מצוות, למה מצטער? מה עכשיו יהיה עם הדין הזה? האם הוא מאבד את הכל? לא יאבד כלום, לא שיהיה. או של השנים שהוא למד תורה ושמר מצוות, מגיע לו שכר. מגיע לו שכר על מה שהוא שמר. אנחנו בשאלה בומבסטית. יקבל בעולם הזה? השאלה הזאת היא מאוד מאוד בומבסטית. למה? בנביא יחזקאל כתוב, בשוב הצדיק מצדקותו, נכון? לא תזכרנה לו כל צדקותיו. הכל נמחק. מצד שני, כתוב שהקדוש ברוך הוא אינו מקפח שכר בריאה, אפילו נבוכדנצר קיבל 70 שנה שלטון על 3 צעדים שעשה. הוא בוודאי, הוא לא היה צדיק, זה ודאי. ואדרבה, כתוב בסוף פרשת ואתחנן, אני אלקנה משלם לאוהבי לשומרי מצוותיי לאלף דור, הוא משלם לשונאי אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. ורש"י אומר, משלם לו את שכרו בעולם הזה כדי לעבידו מחיי העולם הבא. אז על מי מדובר פה? על אדם רשע. אדם רשע, מחלל שבת, עושה עבירות. אז יש לו גם מצוות, יש לו מזוזה, יש לו, אני יודע, מרמן פה ושם, עשה קידוש פעם בחיים, שם בר מצווה בשביל הצלם בתמונות, שם תפילין בבר מצווה. בסופו של דבר יש לו איזה 200, 300, 500 מצוות. השם חייב שלם לו בעולם הזה, אז נותן לו 20 שנה של הצלחה ואושר וכו'. ולהעביד אותו. זאת אומרת, אפילו רשע כזה שעשה מצוות, לפני מותו השם יפרע לו את שכרו. אז למה אותו אחד שה-20 שנה דתי לא יקבל? ומה הוא שונה מההוא? התשובה, הוא מקבל. מה שכתוב בשוב, שוב, לא כתוב עכשיו שבן אדם יש לו תעבוד והתחיל לעשות עבירות. אדם כזה על המצוות שעשה יקבל. מה זה בשוב? ושבת עד השם אלוקיך, כאן לשנות את כל המהות שלך. היית הולך לכיוון שמה, עכשיו אתה הולך הפוך, לכיוון ההפוך לגמרי. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. ומה כתוב? ושב השם אלוקיך וריחמך. זאת אומרת, גם השם ישוב לגמרי. הייתי בכיוון להשמיד אותך, ואני עכשיו הולך לכיוון ההפוך, ואני מרחם עליך. וזה נגרם מאיך שאתה עשית קודם. פתחת לי פתח, ואני עזרתי לך. זאת אומרת, בשוב הצדיק מצדקותו, לא רק שהוא שם, אלא מתחרט גם. חבל שהייתי צדיק. על זה לא תזכרנה לו כל צדקותיו. ובשוב הרשע מרשעותו, גם לא תזכרנה לו כל רשעותיו. כל העבירות שלו גם כן ימחקו. חוץ מאחד, חילול השם, חילול השם. על זה בריבית זה בא, הוא לא קם בתחיית המתים. בפרשה שלנו השבת כתוב, לא תשיך לאחיך, לגוי תשיך. מה הכוונת השם? שמצווה לקחת ריבית מגויים או שרק מותר? זה פה ממש מציווי, לגוי תשיך. אדרבה, אם ככה כתוב, אולי נחפש הרבה גויים כדי לתת להם הלוואות בריבית, לקיים את מה שכתוב, לגוי תשיך. לגוי מותר. תראה, ברגע שכתוב לך בתורה, לא תשיך לאחיך, לא צריך לכתוב לגוי תשיך. כל מקום שכתוב רעך, אחיך, אתה שומע? כל מקום שכתוב, הכוונה יהודי שומר מצוות. גם חילונים מחללי שבת נחשבים 100% גויים בעיני השם. הם לא חלק מעם ישראל. זה כתוב, זה הלכה. הרמב״ם כותב לך את זה מפורש. חלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. וגם שולחן ערוך נפסל ככה בשבע מקומות. זה הדין.
עד כדי כך שאם הוא נפטר מחלל שבת, לא קוברים אותו בבית קברות יהודי, צריכים לעשות גדר בינו לבין השומרי שבת. אי אפשר לקבור אותו איתם. אין קוברים רשע אצל צדיק. אי אפשר לעשות כזה דבר. גם החברה קדישה באמת יודע היום מי... בטח יודע, בטח יודע. שאבא שלי עליו השלום נפטר, זה היה מוצאי שבת, אני הייתי באמריקה. לא, אני ואחי לא הספקנו להגיע ללוויה, אתה יודע, הלוויה בבוקר, ועד שאנחנו רק נתפוס טיסה, זה יהיה בוקר. היה מוצאי שבת. אז גיסי טיפל בהכל, גר פה ברחובות, בית קברות של רחובות. פתאום הוא מתקשר אליי גיסי לפני שעלינו למטוס. אומר לי, אל תשאל, לא רוצים לאשר לאבא שלך קבורה בחלקה של השומרי שבת. למה? כי הוא עבר מבת ים לרחובות, שכבר היה זקן, הוא לא יכול כבר לעלות מדרגות, ללכת, זה כבר היה... אז כיוון שכך, לא היה רב מרחובות שמכיר אותו שהוא בא בשבתות לבית הכנסת. אם זה היה בית הקברות בת ים, אז הרב ממול, שהוא היה הולך כל שבת, היה מעיד. אבל ברחובות לא הכירו אותו. אומר לי הרב שממונה בבית קברות, אומר שחייבים להביא אישור מרב שמכיר אותו שהוא שומר שבת, בלי זה לא מכניסים אותו בחלקה של השומרי שבת. בתי קברות אזרחיים, שם קוברים את כולם, עמלקים, נאצים, קוזאקים, רוסים שבאו לי פה עם צלבי קרס, כל מיני מגולחי ראש נאצים, את כולם מכניסים שם. אבל אני לא מדבר איתך על מקומות שעוברים על ההלכה, אני מדבר איתך עכשיו על מקום שמקיימים את ההלכה, בשום און שבעולם לא יקברו מחלל שבת בין שומרי שבת. אחר כך יצטרכו לפתוח את הקבר ולהזיז אותו משם. וגם כן יש תביעה רצינית לשומרי שבת שקבורים שם, כי הם סובלים מהשכן הזה. כתוב אוי לרשע ואוי לשכנו. חמור מאוד. אתה יודע, אני אספר לך, בווישניץ באמריקה היה רבה, שהחסידות שלו הייתה בגירעון של איזה 4-5 מיליון דולר, הרבה כסף באותם ימים, זה כמו 20 מיליון דולר היום. כבר עמדו על סף פשיטת רגל, בנו בניינים, זה פתאום לא היה להם לשלם. היה איזה אחד חסיד שהתקלקל והתחתן עם גויה, נהיה חילוני, הוריד את הזקן, פאות, אחרי שנים מכיר גויה, התחתן, אבל הוא מיליארדר. למה הוא נהיה מיליארדר? כי השם משלם לרשע אל פניו לאבידו. הוא היה שנים בישיבות, שמר מצוות. מתי השם משלם לו? עולם הבא כבר אין לו. משלם לו בעולם הזה. שלח איזה מישהו לחסיד הזה, אם הוא מוכן לעזור לחסידות. סוף כל סוף גדלת אצלנו. אמר, אני מוכן בתנאי אחד, שתקברו אותי ליד הרבה. עכשיו יש למה חלקה של הרבה והפנים שלו והנכדים שלו. משפחת המלוכה. הנגיד, הגביר הזה, אומר, אני מוכן לתת לכם את כל הסכום במכה, מתנה, לא הלוואה, בתנאי שזה יהיה על קניית קבר ליד הרבה. אמרו לו, בסדר. אמרו לו, הנה הקבר הזה שלך. חלפו 20 שנה, נפטר. באים הבנים שלו, הגויים, לא יודע אם הם, או שזה בנים מנישואים ראשונים, לא יודע מה הסיפור שם היה. אומרים, אנחנו רוצים לעשות את הלוויה בחלקה שם בבית קברות בווישניץ. אמרו לו, מה, אתם יועד אוף יומיים? יצאתם מדעתכם, אבא שלכם חיים גויה רוצה להיקבר ליד הרבה? בבית קברות יהודי אפשר לקבור אותו, איך נקבור אותו ליד הרבה ושאר הרבנים? אומרים, זה היה הדיל. מה, אתם רימיתם אותנו? אומרים, אנחנו לא יודעים מי עשה איתכם כזה דיל, אי אפשר לקיים כזה דיל, נחזיר לכם את הכסף. עכשיו כבר מצבם טוב, קחו את ה-5 מיליון דולר האלה ותחפפו לנו מהעיניים. אי אפשר להכניס אתכם לבית קברות יהודי, אתם רוצים להיות קבורים בחלקה של הרבנים? 5 מיליון דולר החזירו להם כדי לא לקבור אותו שם. למה? איך אפשר לעבור על רצון השם? בשום פנים, מי עשה אתכם כזו עסקה? תלכו אליו. לא היה לו שום רשות לעשות כזו עסקה, כנראה אחד הגבאים שם. החזירו להם את הכסף, קחו את הכסף ושלא יהיה לכם תביעה נגדנו, תקנו קבר במקום של גויים. זה המציאות. אז אמרנו, בגלל שאפשר ברגע אחד לאבד את הכל, אפשר גם ברגע אחד לכפר על הכל. ואני לסיום רוצה רק לסכם
שאלתי אתכם שאלה, במי צריכים להשקיע? אחד שרק מתחיל להתקלקל, או אחד שכבר בתחתית המדרגה? שמתחיל. התשובה היא, זה שמתחיל ליפול, חייבים ללכת ולמנוע ממנו. למה? למה? לומדים את זה מבין סורר ומורה. תורה אומרת, הוא מתחיל להתקלקל. עוד כמה חודשים הוא יהיה גנב, ועוד קצת הוא יהיה רוצח. מהר תסגיר אותו לדין תורה, שיפסקו עליו סקילה, שמותו יחפרתו, נוציא אותו להורג, לפני שיהיה רוצח. זה דבר שלא קיים, כי לא שופטים אדם על סמך עבירות שהוא יעשה בעתיד. שבחו אמר על ישמעאל, אני שופט את האדם באשר הוא שם, ועוד הוא לא הגיע למדרגה שחייב מיתה. איך אני אוציא להורג בן אדם על סמך שיהיה רשע עוד 10 שנים? זה לא שייך. אבל פה אנחנו לא מענישים את הילד הזה, אנחנו מצילים אותו. הוא כבר מכור, הוא כבר מכור לסמים קשים, אוטוטו יתחיל לשדוד, ואוטוטו יצייר אנשים ויגנוב וירצח ויביא שואה על כולנו. קח אותו עכשיו זכאי, יהיה לו גן עדן, תאמין לי, הוא יברך אותך על זה. במציאות זה מעולם לא קרה, אף פעם לא הוציאו להורג ילד מכמה סיבות. איפה היה ילד ששותה יין מטלקי והיה אוכל סטייקים? נדיר שיקרה כזה. ותגיד שכבר היה, נגיד שכבר היה, איזה הורים יסגירו את הילד שלהם שיפוצצו לו את הראש עם אבנים בסקילה? כמה שהם כועסים עליו, כמה שהוא מצייר אותם. אפילו הורים של אחד נרקומן שכבר ניקה להם את כל הבית, את החשבונות בנק, ועשה להם חובות בשוק האפור, ובאים עבריינים מרביצים להם, באים עכשיו אומרים לו, איזה מפיונר אומר לו, תשמע איציק, תן לי את האוקיי, אני מוריד את הבן שלך, אני נכנס בו עם המסעית, איכשהו יורד בבוקר, בום, אני שולח לו איזה שני קוזקים, המסעית נותנת פול גז, בום, יעיפו אותו ישר לגיהנום. תן לי את האוקיי, תתפטר ממנו. כמה אבות יגידו כן? מה אתם אומרים? עם כל התסכול וכל הצער וכל האכזבה והכל. יהודי לא. קשה יהיה להגיד כן. קשה מאוד. אולי יהיו כאלה שיגידו כן, אבל אולי 1 לאלף. מסכימים איתי? אז הורים צדיקים כאלה לפני 3,000 שנה יגידו, בוא, בוא, אנחנו לוקחים אותך למות, בוא. זה לא מציאותי, אלא מה חזן אומרים, שכל הסימן הזה מופיע בתורה ללמד מוסר, שככה מן הראוי היה. ושאלתי אתכם עוד שאלה, האם זה מצווה לתת לגוי הלוואה ולקחת ממנו ריבית? ככה פוסק הרמב״ם. הרמב״ם אומר, זה מצווה, לא סתם התורה הוסיפה 2 מילים ולגוי תשיך, כי אם זה לא היה כתוב היינו מבינים. כתוב אחיך, לא תשיך לאחיך. הגוי הוא לא אחיך, השף תשיב עבדת אחיך. עבדה של גוי, אתה לא חייב לחפש אותו, אסור לגנוב מגוי, אבל ללכת למצוא אותו עכשיו בכל העולם, בואי נה, איבדת שעון, זה לא אחריות שלך, הוא לא אחיך. גם מחלל שבת לא משיבים לו עבדה, אסור להשיב לו עבדה, לא שלא חייבים, אסור, ככה כתוב, הלכה, אין משיבים לו. מחלל שבת שרוצה להביא קורבן נדבה לבית המקדש, שמקבלים מסיני עובד אלילים, ברוסלי, נולדה לו ילדה, שמע שיש בירושלים בית מקדש של היהודים, ברוסלי, סיני מהונג קונג, אמר, אני עכשיו הולך להקריב לבודה, אני הולך להקריב לזה, לפסל הזה, לפסל ההוא, אני גם יקריב לבית מקדש של היהודים. בא לכאן לארץ במיוחד, קנה כבש בשוק, הגיע, טיפס את כל המדרגות לבית המקדש. מי אחראי פה? אומרים לו, זה ראש המשמרת, הרב כהן. כל הכהנים זה רב כהן. איזה רב כהן? הנה זה הזקן. שלום כבוד הרב, my name is Bruce Lee. כן? קח בבקשה את הכבשה, נולדה לי ילדה. אני רוצה להודות לאל. הלכתי לכל המקומות, נתתי נדבה. מקבלים ממנו או לא? מקבלים. קורבן נדבה מקבלים מן העקום. מה זה עקום? עובד כוכבים ומזלות. כותב הרמב״ם,
אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, אין מקבלים מן המשומד הזה. חלל שבת. יעני מה? הסיני מסין, מביא כבש, מקבלים. ביבי, ליברמן, לפיד, בנט, גדעון סער וחבריהם, מביאים קורבן שנולדה להם איזה ילדה, אומרים להם, תחזרו לחור שממנו באתם. לא יכולים לקבל ממכם נדבה לבית המקדש. רמב״ם, הלכה פסוקה. הבנתם מה קורה פה? זה רק מראה לך מה זה מחלל שבת שאנשים פה לא יודעים. ועוד דבר יש בפרשה, אם אתה רואה את החמור של אחיך הלך לאיבוד, נעלם, אחיך מחפש אותו, שוב, אחיך, לא כל אדם. אמרתי לכם, מחלל שבת הוא לא נחשב אחיך, הוא הוציא את עצמו מכלל ישראל. כל החיובים שיש לך עם אחיך, גם ואהבת לרעך כמוך, זה רק לשומרי מצוות. מי שאוהב את הרשעים, הוא בעצמו רשע, שתדעו את הדין. מי שלא מאמין לי, יפתח אורחות צדיקים, פרק 24, כל הפרק, תעבור עליו. הוא מביא את זה שם כמה פעמים. למה? כי מי שמורד בהשם ואתה אוהב אותו, סימן שאתה בעצמך שונא את השם. כי לא ייתכן שאדם יבזה את הקדוש ברוך הוא וילחם בתורה וידבר על החרדים ויבזה את הרבנים וילחם בישיבות ויעודד כאן תחבורה בשבת ויעודד מצעדי תועבה, ואתה תגיד, הוא אח שלי, אני אוהב אותו. מה שכן, תנסה להחזיר אותו בתשובה. גם אתה יכול להתפלל עליו שיחזור בתשובה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהילדים העובדים האלה יחזרו אליו. אבל תדעו לכם שמן הדין אין אפילו חובת תוכחה לאנשים האלה. אתה לא מחויב לעזוב את המסגן שלך ואת אשתך ואת הילדים וללכת לתת להם דרשות. אם עכשיו אומרים לך בנט וליברמן וכולם מסכימים לשמוע דרשה ממך, אני לא מחויב מן הדין ללכת. אני יכול להגיד להם, עליתנו לרשע וימות, שילכו לעזאזל, זה לא בעיה שלי מי הם. אבל כמובן, אנחנו משתדלים להציל כל אחד, אבל תראו לכם מה הדין, אני אומר לכם מה הדין. זה שהיום כל מיני דרשנים סלפים את התורה לצערנו הרב, מה נעשה? כל אחד נהיה דרשן יוטיוב היום ומלמד מה שבא לו. לפעמים גם יש בעיות באחרונים, שהם תלמידי חכמים שחולקים על הרמב״ם, חולקים על השולחן ערוך, לא יודע, זה כבר צריכים ללכת לקבר שלהם ולשים שם איזה שאלה. מי יתיר לכם לחלוק על הרמב״ם ועל השולחן ערוך? זה צריכים לברר, אבל צריכים לדעת הדין. כל מקור שכתוב בתורה, אחיך, רעך, עמיתך, זה רך ורק שומרי מצוות. גם לשון הרע, אסור לדבר על שומרי שבת, לשון הרע. מי שמחלל שבת הוא כמו גוי, מותר לדבר על לשון הרע. לא מומלץ, אבל מותר. לא רק זה, אם אתה נותן הלוואה למחלל שבת, מותר לקחת ממנו ריבית, כי כתוב בתורה לגוי תשיך ודינו כגוי, וככה נפסק בשולחן ערוך. תסתכלו בילקוט יוסף, הלכות ריבית על החיי, מותר לקחת ממנו ריבית. למה? כי דינו כגוי. רק מה הבעיה? מה תעשה באמצע הלוואה הוא יחזור בתשובה? אכלת אותה. עכשיו אתה בבעיה, אתה כבר לא תוכל יותר לקחת לו ריבית. אם הגוי יחזור בתשובה, זה לא יעזור לו. אבל אם היהודי יחזור בתשובה, אז אתה בבעיה, אתה לא תוכל מעכשיו לה, או אין לך, אבל אין לי לה כסף להחזיר לך. אז מה יהיה מהריבית? מה, אני אפסיד 3 שנים ריבית עכשיו? אין מה לעשות. לכן לא כדאי לתת הלוואה בריבית למחללי שבת. כי תמיד יש סיכוי שפתאום הוא יחזור בתשובה. אתה יודע מה, אם הוא ישמע עכשיו את הדרשה הזאת, רק בשביל זה הוא יחזור בתשובה. להתפטר מהריבית שהחסיד לוקח לו. גם הגוי יתגייר בגלל זה. גוי שיתגייר זה בעיה. כי זה בן אדם חדש, זה תינוק שנולד. כתוב בתורה, לא לענות גר יתום. זה פלא, זה עכשיו תראו בפרשה בשבת. גר יתום. למה לא כתוב גר ויתום? הרי זה שני דברים שונים. גר ויתום ואלמנה. או גר יתום ואלמנה, אבל פה כתוב גר יתום. זהו. גר יתום. כי הגר הוא יתום. כי כל הגרים הם יתומים. כי ברגע שמתגיירו אין להם אבא ואמא יותר.
כי זה בן אדם חדש, כתינוק שנולד דמי, הגמרא אומר, כמו שהוא דומה לתינוק שנולד. יש שאלה עכשיו עם כל הכספים שהגוי גנב בגויותו, ועכשיו התגייר ונהיה יצחק, הוא כבר לא קריס. באים אליו עכשיו אנשים יהודים שהוא חייב להם כסף מהביזנס. היי קריס, what about the money? You owe us money. Who's Chris? מה עובר עליך? I'm יצחק, אייזיק. הנה, התגיירתי בבית דין אורתודוקסי. אני שומר שבת, תראו, יש לי ציצית. מה עכשיו יעשו? אני לא יודע מי זה קריס. זה מזכיר לי, יש איזה אחד, היה חייב כסף לכל העולם. הוא לא יודע כבר מה לעשות, דופקים לו בדלת, איומים, צעקות, כללות, ברחוב ביזיונות. יש לו איזה חבר, שגם לחבר הזה הוא חייב כסף. חבר כבר ריחם עליו, ראה שכל רגע בא מי שדופק לו בדלת, אמר, אני אתן לך הצעה שאתה תתפטר מכולם. הוא אומר לו, אתה מהיום והלאה, תתחיל להתנהג כמו משוגע. אז כל מיני קולות של קוף, פרצופים, הוויות. באים אליך הביתה, דופקים בדלת, מה עם הכסף שאתה חייב לבוס? אהו, דפוק קצת לשולחן, ככה תעשה, אהו, תתגלגל על השטיח. כמה סתירות ייתנו לך, ובזה זה ייגמר. יבינו שאין לי מי לדבר. כל מי שבא, קופץ, נתלה על השנדליר. אמרו בוס, הבן אדם נהיה משוגע, אין מה לעשות. מה הטעם להרביץ לו גם? הוא לא נורמה, הוא לא ברדת. טוב, עזוב אותו. כולם עזבו אותו. עכשיו נשאר רק החבר הזה. החבר הזה אומר, היית בזכותי נפטרת מ-99% מהחובות. תן לי את ה-50,000 שאתה חייב לי. עושה לו. החבר לו, שוטה שכמוך, מה אתה עושה לי הצגות? שכחת מי לימד אותך את הטריק? הבנתם? אז כתוב, גר יתום, משמע, הם, אסור לענות אותם בגלל שהם יתומים, דינם כיתומים. התחלתי להגיד, חמור של אחיך נידח, נעלם באיזשהו מקום. מה התורה אומרת? לא תתעלם ממנו, אתה לא יכול להתעלם. אני ממהר לפגישה. מה אני עכשיו יזיע, יתפוס את החמור, ימשוך אותו עד לבית של הבעל הבית? יש לי עכשיו זמן בשביל זה? אין לך ברירה. תורה הזהירה. אח שלך איבד את החמור. איך? ואהבת לרעך כמוך. השף תשיבם לו. אומרים חז"ל, רבותיי, תשמעו טוב. אומרים חז"ל, מה חמור אחיך, אסור להתעלם ממנו. נשמת אחיך על אחת כמה וכמה. נשמה של אחיך יורדת, הוא מדרדר, עוד מעט הוא ירד לשפל המדרגה. איך אתה לא רץ, השף תשיבם, תשיב לו את הנשמה, תשיב אותו בתשובה, תמשוך אותו לבית המדרש, תציע לו כספים, תציע לו כל מה שרק אפשר כדי לעצור אותו לפני שיהיה מאוחר. לפני שיהיה מאוחר. אבל אנחנו, כל אחד והחבילה שלו. כמה כבר אנשים מוסרים נפש לעשות זיכוי ערבים. יש לי בחור אחד בברוקלין, שם טוב, שני תאומים, הוא ואחיו, אותו פרצוף, אותו קול, אותו הכל. כשאני רואה את שניהם, קשה לי לדעת מי זה שם טוב ומי זה אח שלו. שם טוב הזה יש לו כזו נשמה, איך שהוא רואה יהודי חוזר בתשובה, צריכים לראות איך הוא בוכה מהתרגשות. בחיות, כאילו. זכה ולא, כאילו נולד לו בן. התרגשות כזו. הוא בא לשיעורים, שם ילקוט על הגב עם השתי כתפיות, ממלא אותו באיזה 700 דיסקים אני מביא לו, וכל השבוע הוא הולך במסעדות, כל אחד שהוא רואה אוכל שם במסעדה כשרה, בלי כיפה, מיד בא, דיסקים יפים, תראה איזה סרט, הולך ומחלק דיסקים לאנשים אחד אחד. הוא לא שם אותם והולך, כי הרבה פעמים מלצר יזרוק את זה לפח. ספניש, פורטוריקני, ערבי, מה אכפת לו מהדיסקים? סתם תופס לו מקום, יעיף את זה לפח. הוא הולך, תופס אותם אחד אחד ומחלק להם.
מסירות נפש. הוא אומר, אם כבר בן אדם בא לאכול כשר, סימן שיש לו איזה קרבה להשם. אז איך אומרים? צריך ליטוש. מתביית עליו. זה תכלס, אם כל אחד מאיתנו היה ככה, היה לך עוד 3 מיליון בעלי תשובה היום. 2 מיליון חופשי כיפה יש במדינה, 5 מיליון חילונים. אז כמה כל דתי צריך להחזיר בתשובה? 2.5 חילונים. זהו. אם כל אדם היה מתביית על 2, על 3 תגיד, על 5, והיה מצליח עם 2, היה לך עוד 2 מיליון בעלי תשובה. כמובן יש כאלה לא יחזרו, ערב רב, עקשנים, שעורף, כוונה עושים להכיס, בסדר. אבל אם היית מנסה על 10, 2, היית מצליח, בסוף מצליח. כל אחד היה מחזיר 1-2 מהשני מיליון, היה לך עכשיו 70 מנדטים חרדים ודתיים. אמר, שתלטת, אתה משליט את חוקי התורה. כמובן שאתה לא יכול לעשות את כל מה שהתורה דורשת, כי אנשים פה התחילו לראות בך ברחובות, אבל לא תאפשר מצדי תועבה, לא תאפשר נישואים של כל מיני מתועבים, לא תאפשר עסקים בשבת, לא תאפשר ביזיונות בבית הכנסת, כל השטויות שלהם, הדרת נשים, למה נשים יושבות פה. תעשה למדינה צביון יהודי כמו שהיה לפני 40 שנה. גם לפני 40 שנה היה ממשלה חילונית. גם הבתי ספר אז היו חילונים, אבל למדו תנ"ך, היה כבוד לחגים, כיפור כמעט כולם צמו. מי הסכים להביא מיליון גויים מזרע עמלק במכה לארץ? איפה היה נשמע כזה דבר? מי היה מסכים כזה דבר? מה שאתה רואה פה היום, אתם רובכם צעירים, אז אתם לא יודעים על מה אני מדבר. אם הייתם רואים את הילדות שלנו בתור חילונים פה בארץ לפני 40 שנה, לעומת הילדות של היום, הייתם משתגעים איזה נפילת הדורות. דור אחד כזו הידרדרות. ואני אספר לכם סיפור אחד, ובזה סיימנו. היה אחד אצלנו בבית ספר, א' ד' גורדון בבת ים, כיתה ח'. היינו בני 13. 400 ילדים חילונים בבית ספר. היה אחד, מה שנקרא, עבריין. מה היה הפשע שלו? ישן סיגריות בכיתה ח'. תחילה שן. אף אחד מ-400 ילדים בבית ספר לא ישן. לא כיתות ח', לא כיתה ז', ו', אף אחד לא ישן. פתאום אנחנו רואים, הוא מתחיל להשן, אבל לא ישן ככה ליד כולם. היה הולך בפינה שם, היה נקרא חורשה. היה איזה קטע עם קצת אצלי, היה שם ספסל, שם הוא יושב מהשן. השמועה פשטה בבת ים עיר הקודש. בת ים עיר הקודש, שומעים? לעומת היום, זה עיר הקודש, קודש הקודשים, מה שנהיה העולם היום. כל בת ים רעדו ממנו. לא הגזמות, רבותיי. אני לא אשכח, אבא שלי, עליו השלום, אומר לי, בואי נה, תשמע, תיזהר. איפה שהוא יהיה, אל תהיה לידו. תיזהר. הוא היה בא לשחק כדורגל, הוא היה מאחר נגיד, היינו משחקים, איך שהוא בא, אומר, מי נגד מי? ישר אחד היה מתנדב, בוא תשחק במקום. רעדו ממנו, שלא לדבר המורים שקשקו ממנו. ראש המאפיה של שיקגו. ולמה? ישן סיגריה. אם היום ילד בכיתה ח' בא עם סיגריה, מישהו מתפעל? מה? תלמיד ישיבה, בן 13 כבר מתחיל לעשן ברוב טיפשותו. מה, כבוד הרב, זה איסיק. יש את זה פה, איסיק? אלקטריק סיגרט. איך קוראים לזה? ג'ול. שולח לך מיץ דובדובנים לפנים. אם בן אדם יחשוב איזה טיפשות זו לפזר ככה עשן, אם הוא יחשוב, אתה עומד עכשיו מול בורא עולם, זו בושה. תאר לך שהיה משיח פה עכשיו בא, והיית, בדיוק היית עם סיגריה. זה כיף להשם, מה? מה הכיף בזה? בוא נשמע. מה הכיף? מה? לשרוף את הריאות זה כיף? לפעמים אתה עובד וזה, אתה מגיע בצהריים, אוכל ארוחת צהריים, בא לך לעשן איזה סיגריה קצת לנוח. קודם כל, יש לי חדשות שלך,
לאכול חזיר הרבה יותר כיף מלהשם. אתה יודע איזה שרימפסים יש במסעדות של מנהטן? תמנונים, כל מיני בשרים אקזוטיים, אתה יודע מה זה? יש לך סטייק, 500 דולר לסטייק, כזה אופי. אבל אסור. אז מה אומרת? אל תגיד למה אסור לאכול חזיר, כי זה מגעיל, כי זה חיה עם בבוץ, זה חיה מגעילה. האוכל שם לא מתעכל, תוך 4 שעות כבר נגמר לה העיכול. היא לא מספיקה לעכל את כל הזבל שהיא אוכלת. כל זה תירוצים יפים והגיוניים. אומרת לך הגמרא, למה אסור לאכול חזיר? כי השם אמר אסור. גם השם אמר אסור להשם. שלח לו מכתב, תהיה בכותל, תכניס, ריבונו של עולם, אני בא אחרי יום עבודה, רוצה להרביץ סיגריה, למה אמרת שאסור? למה אתה מענה אותנו ככה? מה השם יענה לך? למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך, את תשמור מצוותיי אם לא. ומה ההמשך? להטיבך באחריתך. משמע, אם לא תעמוד בניסיונות, מה יקרה באחריתך? ההפך של להטיבך. אז תחליט, אתה רוצה קצת הנאה, או שאתה רוצה להיות עם רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, בעולם האמת, שהנשמה שלך תפרפר מהתרגשות, שם אין עייפות, שם אין קשיים בריכוז, אין HDD, אין לי בעיות, הפרעות קשב, אין לי את כל זה. איך יש רבנים שמעשנים? יש גם רבנים שמדברים לשון הרע. יש גם רבנים קנאים, יש גם רבנים רודפי בצע, יש גם רבנים שוקלים 300 קילו כי כל היום מבלים. מה? אז מה אתה נותן לי ראייה? רבנים הם אלוקים? לא, גם להם יש את הבעיות שלהם. אפשר להגיד שזה אסור? איסור דאורייתא ודאי לעשן סיגריות. לא עובדיה, ודאי, ודאי. מה הפסוק? הרב עובדיה אמר, מי שכבר מכור לזה, אז השם יעזור לו. אבל מי שמתחיל זה איסור דאורייתא. הוא ישאל את תשעה באב אם מותר לעשן. עוד פעם, אתה לא מבין. זה שאסור לעשן, אין על זה מחלוקת. אבל עכשיו שאחד שכבר מעשן, השאלה אם בתשעה באב יש לו עוד איסור. זו השאלה. לעשן עורק את הבן אדם. וכתוב בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כל פעולה שמסכנת את הבריאות, קל וחומר את החיים, זה איסור דאורייתא. ואני אגיד לך משהו, שמע טוב. אני כבר אמרתי את זה בערך 100 פעמים בדרשות שלי עד היום. וכל פעם קפצו עליי רק אלה שמעשנים. ברור. אף פעם לא קרה שקם מישהו שהוא לא מעשן ונלחם איתי ויכוח הלכתי. מי אמר לך גודל? תוכיח לי, מה? מביא לי קוש. אין כזה דבר. כל הלא מעשנים עושים ככה. ואלה שבוער בהם עכשיו, מה עכשיו הוא ייקח מני את הסיגריה? קח מני את אשתי, אל קח מני את הסיגריה. אני אגיד לך, אני אגיד לך סוד. אתה יודע, בכדור הארץ יש כל מיני סוגי אהבות. יש אדם אוהב כדורגל, יש אדם אוהב כסף, יש אדם אוהב נשים, יש אדם אוהב סמים. כל אדם יש לו אהבה. מהי האהבה הכי מרשימה שיש? יעני, עד כלות הנשימה. ממון. מהי האהבה הכי גדולה בכדור הארץ? האהבה בין הגבר לסיגריה שלו. הוא מוסר עליה נפש. הוא ילך 3 שעות לחפש אותה ברחובות, והיא מוכנה להישרף בשבילו. כזה רומן איפה תמצא? שמע, לא באתי ליפול עליך כבד. בוא נגיד ככה, שאם תקיים את כל מצוות התורה ותימנע מכל העבירות, ובסוף תגיע רק עם הבעיה הזאת שישנת, משהו בתוכי אומר לי שלא תצטרך לעבור בגיהנום על זה, למרות שזה איסור דאורייתא. בסדר, אבל אני לא מדבר עכשיו, עזוב איסור דאורייתא, מה עם הבריאות? מה עם השיעול? מה עם הריח שאתה בא וכולם מריחים את זה ונגלים? מה עם הטרחה כל רגע לצאת החוצה בשביל לעשן בעבודה, ועכשיו אתה באוטו, אתה מת לעשן, או שאתה במטוס 12 שעות ואתה משתגע ואין לך... מה עם כל זה? לא עדיף להתפטר מהצרה הזאת למען הבן אדם עצמו. חוץ מזה, תראו, הרבה אנשים באמת
הפסידו שידוכים הכי טובים רק בגלל השטות הזאת. בני תורה, אנשים 22-3, 10 שנים נגיד בעלי תשובה, בישיבה, צדיקים גמורים, אבל קשה להם להיגמל. באו לשידוך עם בחורה צדקת, משהו, שיא השלמות. שאלה ראשונה היא שאלה, מה אתה מאשר? מיד הודיע לשטחן, אין על מה לדבר. איזה כאב לב יש לאותם בחורים שעד היום הם רווקים. על הדבר הזה נהרס להם החיים. ביני לבינכם, אישה צעירה, דתיה, צדקת, איך היא יכולה להתקשר עם בן אדם שהוא מאשר? זה הורס את כל הרומנטיקה, הריח הוא נוראי. דרך אגב, זה אותו דבר לגבי אחד שאוכל שום חי. מכירים את אלה שמתחילים את הבוקר עם ראש של שום, 14 ראשים, וואו וואו וואו, כל הישיבה סובלים מהם. ויש את זה בגמרא גם, מה שאני אומר לכם זה בגמרא. רבי היה מעביר שיעור, ומישהו שם כנראה הרביץ איזה ראש שום באותו בוקר, והיה קשה לו ללמד. אמר מי שאכל, אתם יודעים מה זה? להגיד כזה דבר זה להלבין את בני חברו ברבים, זה לא צחוק. מי שאכל שום יקום ויצא. תחשבו רגע, הוא יכול היה להגיד מי שאכל שום, בבקשה ממחר לא לאכול שום או לא לבוא לשיעור שלי אחרי שאכלת שום. אבל לא מבייש אף אחד, אף אחד לא ידע מי אכל שום. אבל זה לא מה שהוא אמר, וזה אחד שהגמרא הסכימו כולם שהוא ראוי להיות משיח. עזר דוד המלך, תלמיד חכם, כתב את המשניות, העשיר הכי גדול בארץ, אין גדול ממנו. בזכותו יש לנו תורה, בלעדיו לא היה תורה. כל הגמרא זה בזכותו. אם לא היה משניות, לא היה גמרא, לא היה הלכה, לא היה כלום. לא היה יהדות היום בלעדיו. הוא הציל את עם ישראל מכליה רוחנית. ומקליה בכלל, היינו עובדים בין האומות. הוא אומר בשיעור לתלמיד, מי שאכל שום עכשיו יקום ויצא. מה הפשט? לא מגיע לך דקה ללמוד תורה אצלי. אני לא משאיר אותך עוד רבע שעה עד סוף השיעור ואחרי זה אומר. עכשיו תעוף. למה? אתה לא ראוי שילמדו אותך תורה. תלמיד שמידותיו אינם טובות, אסור ללמדו תורה. ככה כתוב. קודם כל תלמד אותו להיות בן אדם, להתחשב בזולת, להתלבש נקי, יפה, מכובד, תספורת כמו של בן אדם, לא כמו של איזה זמבי, איזה היפי, כל מיני קרבולות מוזרות, כל מיני בגדים קרועים כמו איזה הומלס, ועוד הוא משלם על זה פי שלוש, השוטה הזה. ג'ינס שלם $100, ג'ינס עם כל מיני קרעים וקשקושים וחורים $300. הסוטים בפריז קלטו שאנשים משוגעים, אמרו כמה שנעשה דברים יותר מוזרים ככה הם יותר ישלמו. אם בדורי מישהו היה בא לחנות והיה חור בג'ינס, החנות הזאת תוך יומיים הייתה out of business. מי היה מסכים שלם על ג'ינס פי שלוש עם חור? היה בו חוט פרור, היו מחזירים את זה. איזה חילוני היה מסכים לבוש בגדים, כל הברכיים בחוץ כמו איזה טמבל. ושלא לדבר על כל הקשקושים המטומטמים האלה, כל הגוף שלו מקושקש בקעקועים, שלם לזה עשרות אלפי שקלים על הקשקושים המכוערים האלה. יש דבר יותר מטומטם מזה? עצם זה שאתם ככה מסתכלים על הימומים, זה מראה שאנחנו הידרדרנו כל כך שאתם אפילו לא מסכימים איתי. ואני לא אומר לכם את דעתי, אני אומר לכם את דעת התורה. מה אני אכפת לי שיקשקשו עד מחר? הקדוש ברוך הוא נגעל מזה, נגעל מהדבר הזה. כתובת קעקע זה חוקות הגויים. שלא לדבר על זה שאחר כך אתה לא יכול להוריד את זה גם. לשלם הון ולהוריד את זה עם לייזרים ולסבול ולבוא 100 פעמים. זה קצת טיפשי מסיגריות. הרבה יותר. ודרך אגב זה גם חילול השם. כי בן אדם נגיד חזר בתשובה. חזר בתשובה, עכשיו יש לו על היד פה קעקוע, הוא לא יכול ללכת עם שרוולים קצרים. כל מקום שהוא הולך ורואים את הקעקועים, נהיה חילול השם. זה אנשים לא יודעים. הקעקוע זה איסור אחד מהתורה. אבל מעכשיו עד יום מותו יעשה מיליוני עבירות של חילול השם. שזה פי מיליארד יותר גרוע מהקעקוע עצמו. ולכן, אצלנו יש כאלה שהם חזרו בתשובה ויש להם כזה דבר ברגליים, בשיא החום,
40 מעלות, 35 מעלות, שהולכים לשחק בפארק כדורגל, הם באים עם טרנינג ארוך. לא באים עם מכנס קצר. חילול השם. איך אני אסתובב בקעקועים חשופים? חוף הים של הדתיים, יום שישי, בת ים. חצי מהאנשים שם בעלי תשובה הם קעקועים, כל הגוף. חילול השם. צריכים עיון, אם מותר בכלל לבוא ככה, בלי חולצה, שאנשים יראו את כל הקשקושים על הגוף שלך. כי חילול השם, אפילו בשוגג, יש לזה עונשים חמורים. חילול השם. יש כאלה שחולקים עליי, ויגידו, אדרבה, זה קידוש השם. למה קידוש השם? תראה מה הוא היה ותראה מה הוא נהיה. כולם יודעים שאי אפשר להוריד את זה. אולי הם צודקים. אני מוכן לקבל את הדעה הזאת. אבל רק שתדעו לכם שמי שאין לו את זה, אל תיכנס למחלוקת הזאת. יכול להיות שאתה נכשל בחילול השם כל חייך. הבנתם רבותיי? אחד בא לחזוני שאומר לו, תראה, נזל לי כתם של שמן על החולצה. האם מותר לי לנקות את זה? כי אם לא זה חילול השם, אני אבוא לבית כנסת עם כזה כתם, אין לי חולצה להחלפה. אמר לו החזוני, זה לא חילול השם. זה קידוש השם הכי גדול שיכול להיות. בשבת. בשבת. זה בימות החול. אבל אם בשבת אין לו בגד להחלפה, אדרבה, כולם רואים איזה צדיק הוא. הוא מגיע לבית כנסת עם כתם אדום של מטבוחה, כל החולצה שלו אדומה, כולם הרי מבינים שנזל עליו בלי כוונה ואין לו בגד להחלפה, וכולם גם אומרים איזה צדיק, תראה, הוא לא נכשל, רץ לנקות את זה מיד עם המגבת והסבון. הרי רוב האנשים מיד רצים לשטוף ונחשבים בחילול שבת. סיימנו להיום, יש שאלות לפני שחותמים? כולם בהלם? טוב מאוד. הרב אמר שאין תינוק שנשבע לפי מה שהרב אמר. זכות שלי. אין תינוק שנשבע לפי מה שהרב אמר. נכון. תינוק שנשבע זה המצאה של הרבנים בדור הזה. אין מושג כזה. בפרט חב"ד, הם דחפו את כל האג'נדה הזאת. אפילו מנסים להלביש את זה על החזון איש, אבל זה גם שקר, כי החזון איש סבר שבן גוריון וחבריו כולם רשעים. כולם רשעים. אז למה אומרים שהחזון איש סבר שכל החילונים הם תינוקות שנשבו? זה לא נכון. החזון איש קרא לכל אלה רשעים, הוא לא רצה להסתכל בפרצוף שלהם. אבל חכה רגע, עזוב את החזון איש. תקשיב שנייה. בגמרא אומרים לך מי זה תינוק שנשבו. תינוק שנולד והגויים חטפו אותו. גנבו אותו להורים שלו, והוא גדל כגוי. הוא גדל כגוי, הוא אפילו לא יודע שהוא יהודי. תסביר לי איך זה נהיה חילוני שרואה 50 סרטי יוטיוב בשנה של רבנים, של דרשנים, ורואה כל מיני תוכניות של חרדים בטלוויזיה שלהם, וכל מיני, והוא הולך בחגים פה ושם, ורואה בית כנסת, ורואה בכיפור. איך זה וזה נהיו אותו דין? תסביר לי. אמרת שחילוני הוא גוי. אני שואל, איך החילוני הזה נחשב תינוק שנשבע? מה, חטפו אותו בגיל אפס? לא. איך שייך להגיד שהקיבוצניק זה אחד שחטפו אותו בהריסה, שהוא לא יודע שהוא יהודי, שהוא לא יודע שיש כזה דבר עם ישראל, שהוא לא יודע. אם באמת יש כזה בן אדם שלא יודע שיש כזה יום בשבוע שבת, יהודי, והוא לא יודע כזה דבר, והוא לא שמע מעולם על התורה, הוא ודאי תינוק שנשבע. על זה אין עוררים. כל השאר, לעניות דעתי, זה המצאות. דרך אגב, הרב יצחק יוסף נתן את זה לפני חצי שנה דרשה, יכול לראות את הוידאו, הוא פוסק חד משמעית שהחילונים של היום הם לא תינוקות של משפט. כן? אז יש עוד שאלות? אם התינוק חוזר בתשובה, אז מה? אם מה? אם התינוק חוזר בתשובה, אז מה? אז מה? איך התינוק יחזור בתשובה? הוא לא יודע שהוא יהודי בכלל. יהודי, למה? יש יהודים שתינוקות שהם חוזרים בתשובה. לא, זה מצדיק את מה שאני אומר. אני אומר, הרבה מאיתנו גדלו בלי דת. ברגע שהתברר לנו שיש כזה דבר וזה רציני, שינינו את דרכנו. אז למה האחרים לא משנים? למה ניתן להם הנחה? הם פטורים, הם תינוקות שנשבו. מה פתאום? היה עליהם חובה לברר ולהתקדם. אלא מה, הם כולם רשעים בגלל התאוות, ויש ביניהם כאלה רשעים להכיס, שזה עוד יותר גרוע. רוב החילונים זה הכל מתאוות, סמים, סיגריות, אוכל לא כשר, בחורות, כדורגל בשבת,
הכל תאוות. זה נקרא רשעים לתאוות. אבל יש כאלה כמו בנט ואביגדור ליברמן וכל אלה, שאלה לא רק רשעים לתאוות, אלה רשעים באידיאולוגיה, בהשקפה, שהם מעצבים מחדש את הדת ואת התורה. הם בעד נישואי הומואים, הם בעד כל מיני דברים שהתורה מאוד מאוד מחמירה איתם. הם רוצים לכתוב מחדש את התורה. אלה רשעים במדרגות הכי גבוהות שיש. הבנת? הם מוסרים נפש כדי לרמוס את התורה ואת היהדות. בנט, תשאל אותי, איך אני שם אותו באותו קטגוריה כמו ליברמן? אני אומר שבנט היה דתי פעם. אף פעם לא היה, אבל אני רק שואל, איך אני כולל את שניהם באותה נשימה? אני אגיד לך, לפני 8.5 שנים, הרב עובדיה יוסף זצ"ל אמר, זה מפלגה שנקראת הבית היהודי, זה בית של גויים, זה גוי, על בנט, זה גוי. עכשיו שמע, הרב עובדיה, תהפוך את ה-93 שנה של חייו על יד אחת. אתה יכול לספור כמה פעמים הוא דיבר במפורש נגד בן אדם בדרשה. אחד מהם זה היה יוסי שריד, שתיים שולי השולמית אלוני, אריק שרון, בנט, וזה שסרח ונלחם בכל הרבנים, לא רוצה להגיד את שמו, להרוס לכם פה את הברכה בבית, אמר עליו שהוא רשע, אפיקורס, שכל מה עושה בשביל עצמו. כן, תימני. זה לא משליך על תימנים אחרים, תימנים אנשים נפלאים. על אותו אחד, גם כן הוא קרא לו רשע, אפיקורס, כל מה שעושה בשביל עצמו, יקדיח תפשילו וכו'. אבל זה, למיטב ידיעתי, אף פעם הוא לא אמר. ובאו אליו כל הזמן, בלוויין, התחננו אליו, תדבר נגד זה, תדבר. הוא שקל 1,000 פעמים לפני שהוא דיבר נגד מישהו. ואם הוא כבר בא לדרשה ואמר את השם שלו, תדע שהוא הפסול שבפסולים. ועל בנט הוא אמר עליו, גוי, מפלגה של גויים. וזאת, ולמה זה? אתה יודע למה זה? למה זה? אתה יודע למה זה? בגלל שהוא עשה ברית עם יאיר לפיד, שונא הישיבות ושונא התורה, כדי לזרוק את החרדים מהממשלה, ולעזור לו למוטט את כל הישיבות. והם קיצצו 50% מתקציבי הישיבות, ואתה יודע כמה אלפי בחורים נזרקו מהישיבות? צריך לשלם לערבים, מה לעשות? לא, לא, אני אומר לך לפני 9 שנים. ובחירות לפני כמה שנים, הרבה שנים זה היה. הוא עשה יד אחת ולא נכנע עד הסוף. התחננו אל הרבנים, אנשים. הלך דבק בשונא תורה הכי גדול, יאיר לפיד. דבק בו במסירות נפש, עשו ברית אחים. כדי למוטט את עולם הישיבות. צריכים לשאול אותי אם הבן אדם הזה שומר מצוות או לא, איפה אתם חיים? זה אנטיוכוס צדיק לידו. לכן בואו לא נבזבז את הזמן שלנו ונוריד את האינטליגנציה שלנו לאפס. אלה הרשעים הכי גדולים, זה נקרא רשעים בהשקפה להכעיס. אלה עושים להכעיס. אתה יודע שאסור להיות גבר עם גבר, מה אתה אומר? אני אקדם זכויות שיוכלו להתחתן פה במדינה. שיביאו ילדים גויים ויאמצו אותם. מותר לגדל ילד שני אבות? ילד יכול לגדול בלי אמא? 5,000 שריטות יהיה לו למסכן הזה. איזה חיים יהיה לו? ילד צריך אמא. אפילו אם אמא היא לא משהו ואבא צדיק יותר, בדין ייתן את הילד לאמא. כי איך אבא הצדיק יגדל אותו? יגדל עם שריטות. ילד צריך אמא. אלא אם כן היא ממש רשעית ארורה שאין דוגמתה, אז עדיף כבר לתת אותו למשפחה אומנת. אבל בוודאי אף מקום לא יתירו כזה דבר, לתת ילד לשני סוטים. יש את זה היום. בוקר טוב. שעתם על זה אני מדבר, אומר לי יש את זה. די. ברוך אדוני לעולם. אבי חדש, קשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען.